חוקת התורה, זה מפרשים כולם שואלים כל אחד כדרכו, עונה ביפהפיות, ככה עונה מהלכים יפהפיים, סליחה, עונה מהלכים טובים, מהלכים חזקים, למה זאת חוקת התורה? תגיד, זאת חוקת הפרה, מה אתה אומר זאת חוקת, למה התורה? תגיד הפרה. זה למעשה השאלה שואלים רוב רבותינו בעלי המוסר, כל אחד כדרכו. כן, הסתכלו בספר של תולדותיהם, דברי אמונה, שמש, מהלך יפהפה, רק נראה לי זה קצת עמוק מדי כאן בשביל השיעור בשעה כזאת מאוחרת. וכל אחד ואחד, כמו שאמרתי, כדרכו, אני מלך גם מסביר למה זה נקרא חוקת התורה, היה צריך את חוקת הפרה וכולי. ולך על היסוד שרוב רובם של בעלי המוסר אומרים, זה היסוד, שאומות העולם אומרים, ככה אומר רש"י מביא במקום, אומות העולם אומרים, מה היו מונים אומות העולם לישראל? מה המצווה? מה אתם מתלהבים מהמצווה? מה המצווה הזאת שאתם מתלהבים ממנה כל כך? כאילו מי שישמע עכשיו איזה מצווה, מה המצווה הזאת? זאת אומרת, שאומות העולם רואים את המצווה של הפרה, צוחקים על עם ישראל. כן, הגמרא בנתן דף צד עמוד א', אומרת הגמרא, מתאר את הטמאים, מתאמת את הטהורים. המצווה הזאת מצווה מאוד מוזרה, לא מובן מה נסגר עם המצווה הזאת. מאוד מוזרה. לכן הגויים לא מבינים, מה הולך כאן, ריבונו של עולם, מה קורה במצווה הזו? זה למעשה, ככה שואלים אומות העולם את עם ישראל. זאת אומרת, אם נשאל עכשיו, אומות העולם מעריכים את התורה, לא מעריכים את התורה, תשובה, לא, צוחקים עלינו. צוחקים עלינו, נראה בגמרא בסרט שבת ביתנו, הגמרא אומרת, שאותו מין ראה את רובש המזיה, ראה אותו לומד תורה. הוא למד תורה ככה עד שירד לו דם הנאה ברגליים, ירד לו דם באצבעות. אמר לו, אתם עם הפזיזה, אתם עם פזיז. אמר לו, למה? אמר לו, אתם הקדמתם נעשה נשמע? תגיד, אתה נורמלי דם? מי אומר נעשה נשמע? תגיד, קודם כל נשמע, אחרי זה נעשה, מה זה נעשה ונשמע? אתם עם הפזיזה, ככה אמר לו. טוב, אמר אז, זה מה שאומרת הגמרא שהוא ענה לו, אמר לו, הפוך, בגלל שענינו, אנחנו נראה מה נבחר, והיינו שם בגמרא. זאת אומרת, הגויים, למעשה, לכאורה, הגויים לא מעריכים את התורה הקדושה. ועד רבה, הם מזלזלים את התורה הקדושה, לא רק שלא מעריכים, גם מזלזלים. זה למעשה הגויים. אבל, כשפותרים ספר דברים, הפרשה, כן, פרשת עקב קידומה, כתוב שם הפסוק ככה, כי חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים. כן, כי חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים. הפלאפון של מי זה? כי חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים. כן, החוכמה של עם ישראל בתורה, הגויים רואים, והרבה פעמים זה קורה, שגוי שומע איזה צער בעלי חיים, התורה מצווה צער בעלי חיים, וואו, איזה צדיקים הישראל, יהודים, יואו, הלוואי הייתי פיל, איזה יופי, עם ישראל מצווה צער בעלי חיים, הלוואי שהייתי פיל, לא, אתה יותר גרוע מהפיל צדיק של אבא, אבל הלוואי הייתי פיל, תשמע, איזה יפה, יש להם לתת אוכל לפרות, ובפרט לבינו מטבילת החי, שאתה בא שם להביא להם קוגל, להביא להם כל מיני הרינג וכולי, על זו הדרך. טוב, אז תראה עם ישראל, תראה איזה מצווה יפה, כיבוד אביהם, יש להם מצווה לכיבוד אביהם, תראה עם ישראל, יודעים מצוות שהגוי רואה מצווה שכלית, הגוי נדלק, הוא אומר, וואו, תראה מה, איזה יופי, שהוא רואה את כל המצוות, גם שהוא רואה מצוות, שחי אחי חי מח, רואה הגוי יושב איזה יהודי עכשיו, שרואה איזה יהודי אחר בצער, מה קרה? מה נשמע, אני אברך ואני רוצה להקים בית, חסר לי גרביים לחתונה, אין לי גרביים, צריך גרביים וזה, אין לי גופי על השבע ברכות, וזה, טוב, אם זה אצל הגויים צריך לעבוד, סליחה, אני על הגופייה. אני צריך לבוא רגע את הגופייה, אז אמרו, אולי אתה רוצה להגיד לך גם בעצמות של הרגליים את האקזמה, אולי אתה רוצה להגיד לך, תגיד, אני גם צריך להתמיך כסף לגופייה, אתה לא מתבייש? כן, לכאורה, כל החתנים האלה שעושים לפני תורה, כן, אם זה היה עם אחר, לא עם ישראל, סליחה, הוא רוצה ללמוד תורה. זאת אומרת, הוא ללמוד תורה, אין בעיה, ואני ככה בשמש, בחום, אני מזיע, כן, כבר נראה כמו סודן עם רוב שאני ככה שחור, וזה בן אדם, יכול להגיד, שמע, אני רוצה בית של תרא, בית של תורה, זאת אומרת, אתה תעבוד, ואני אתנדנד, ככה הגויים רואים את זה, אנחנו רואים את זה ערך עליון, לימוד התורה הקדושה, להחזיק יד, אני ברכי דרבנן תשלה, המצווה הגדולה ביותר לעזור את זה, אמר הרמב״ם, פסק את זה מרן ביורי דועה, שאם באת לעשות צדקה, צא ועשה עם המלא תורה. אם אתה בא לעשות צדקה, צדקה גבוהה ביותר המלא תורה. לך, תעשה איתם ביחד. אז אם כן, מוריי ורבותיי, הגויים פעם אחת אוהבים תורה. מה זה? כי חוכמתכם, ובינתכם, הנה כל העמים וכולי. הגוי אוהב תורה. מי דרגיסה? לא שואל, לא רק שהוא לא אוהב, הוא צוחק. הוא צוחק, יש בראשונים, מחלוקת גדולה, לגבי הקניין של יעקב ועשיו, שעשו יעקב לגבי הבכורה, עשו שם קניין, וכולם שואלים איך זה חל, הרי הקניין בדבר שאין בו ממש, למכור עכשיו את הבכורה, בכורה זה דבר שאין ממש, והרי אין קניין בדבר שאין ממש, אתה לא יכול למכור דברים, כל הסיפורים שמכרו עולם הבא, כן, על הגרש, שמכרו עולם הבא, סיפור שהוא בא בגלל איזה, כן, בגלל איזה אתרוג, כן, הבעל שם טוב הקדוש, גם לגבי איזה פעם אחת שהוא רצה למכור על העולם הבא, בשביל שאישה תהיה לילדים, כל הסיפורים הללו, הרבה מהפוסקים דנו בזה, אם אפשר למכור על העולם הבא, העולם הבא זה נקרא דבר שאין בו ממש, לפי ההלכה זה לא חל. ויושבים כל אחד כדרכו, איך באמת זה יכול לחול וכל הפשט זה לא חל, כי זה דבר שאין ממש, כל דבר שאין ממש לא חל, אז רק לגבי בחורה זה חל. הרמב"ן אומר שהם עשו קניין בשק של העדשים, מאשר עדשים, כן, אני אתן עיני מן האדום האדום הזה, הרמב"ן יגיד לו מה עדשים, קח את העדשים, תעשה בהם קניין, זה היה חליס. ויש אומרים, שאומנם, מה הבעיה לעשות קניין בדבר שאין ממש, כי אין לנו אסמכתא לקניין, אין דבר שמאשר הקניין. אז ברגע שיש ראייה אחרת לקניין, שיש סיבה וראייה אחרת שהקניין קיים, כגון
שבעל הקניין הכוונה מתחייב, מגלה במקום אחר שמתחייב. דוגמה, אדם עושה מתחתן עם אישה, יש כתובה. הנה, זו, נפרנס, רגל, וכו'. מי אמר זה נכון? אם יש פגם בכתובה, אז אי אפשר להאמין, אם יש פגם בכתובה, צריך לעשות תיקון, לא היה תיקון. כתובה פסולה, אבל ברגע שהוא אמר לבן אדם על פה, אני נסעתי את דולי תלמונית, ואני, התפיסה המטלטלה, גמרא מסעת תלמוד דף זין, עומד בתלמוד הגמרא, שאדם יכול להגיד את התפיסה המטלטלה, כי אין אדם שכונס בערב שבת ואין זמן עכשיו לכתוב כתובה, ואסור לאדם הרי לישון עם אשתו בלא כתובה, אפילו שעה אחת, אומרת הגמרא, שאדם תמצא עם אשתו בלא כתובה, כאילו בא בר מינן כל מילותיו בלא צנות, הלכה למעשה בים בימינו. הרמ"א כותב שבחוקי המדינה שאסור להתגרש סתם ככה, אתה לא יכול להתגרש שם בלי על המדינה. פעם היה אפשר להתגרש, לבוא לבית דין, אפילו בלי בית דין. באים, מתגרשים להתראות, זה בעיה. ולמה ברגע שאין כתובה, נעמדה כתובה, הוא יכול לגרש את המיה, שלא תהיה קלה בעיניו להוציאה. לא מאמנו שהיא לא קלה בעיניו להוציאה, אין לך שיכול לגרש אישה בלי לשאול בית דין. והרי הבית דין הרי מעביר את הסמכויות למדינה, כן, הרי הבית דין, אנחנו נמצאים הרי במדינה. מעביר למדינה. הרמ"א כבר כתב את זה אז, אומר הרמ"א, שברגע שיש חוק במדינה שאדם לא יכול סתם ככה לזרוק אשתו, גם אם לא מוציא את הכתובה, והכתובה נעמדה, לא קרה שום דבר. מעבר לזה, המלכת צה"ל כותב, שאם הכתובה נמצאת בבית, רק לא מוציאים אותה, זה לא נקרא שנעמדה הכתובה. נעמדה הכתובה, הכוונה שתולים, שבמעבר דירה או דברים כאלה, לא מוציא את הכתובה, זו הבעיה. וגם בזה, כמו שאמרתי לכם, על פי הרב עובדיה, אפשר להקל בדיעבד על פי הסברה של הרמ"א. עובדיה אומרת שגם במדינה שלנו, בחוק שלנו, שאסור כביכול, זה לא חוק שלנו, זאת אומרת המדינה, אבל בגלל שהבדין כביכול בענייני ממון כן קצת כפוף למדינה, אז לכן הלכה למעשה זה עזר לגבי כתובה. שגם אם אדם לא מוציא את הכתובה, זה לא נקרא בלעזות, הלכה למעשה זה מותר. רוב לשאול רב איך לסדר את הכתובה ברגע שיש כתובה יותר כסה, אבל זה לא הנושא שלנו עכשיו. והנה מורה ורבותיי, מה שאמרנו כעת, בא בן אדם, אומר כתובה. כתובה פסולה, אבל אם יש ראייה אחרת שהכתובה היא בסדר, כגון שבן אדם אמר את פסוע המטלטלים, בא לבן אדם אמר קרבת, תנו לה את המטלטלים, הלכה למעשה זה חל. ולמה זה חל? כי בגלל שבן אדם דיבר, אמר שיש גילוי דעת, אז למה זה חל? עם ישראל, מורי ורבותיי, בואו נקבל תורה. טוב, בואו העולם נתן את התורה, בא לדעת. רוצים את התורה? כל אומות העולם. בא ועבר כל אומות העולם, רוצים תורה? אמרו לו, מה כתוב פה, מה כתוב פה. באו לעם ישראל, נעשה ונשמע. כן, נותנים לעם ישראל קיבל את התורה. כן, היו שם הרבה תימנים וזה היה בחינם התורה, לכן עם ישראל באמת קיבלו את התורה. אתם יודעים, עכשיו התימנים יעשו להם חוף, חוף מיוחד לתימנים נפרד, גם נפרד וגם שלא מוכרים מרתיקים, רק שווקים. כי זה שקל, זה יותר משקל. זה היה חוף מיוחד, זה חוף, כמובן תימנים גויים, זה נפרד בגלל שגם הגויים צריכים נפרד, וגם שזה נסתדר עם הנפרד. וגם שזה רק שווקים, זה למעשה היסוד. טוב, הנה מוריי ורבותיי, עם ישראל מקבל תורה. הגויים לא מקבלים תורה. הגויים יכולים להגיד, סליחה, בואו נעצור שנייה. למה אין את התורה אתה מביא? למה ברור העולם לא נתן לגויים את התורה? הגויים יכולים לשאול, סליחה, למה התורה לא אצלנו? נגיד להם, סליחה, אתם לא אמרתם להסביר לשמוע. בסדר, אבל אתה לא הבאת לנו מנהיג כמו משה רבנו. הבאתי לכם, בלעם הרשע, סליחה, איזה מנהיג זה? זה שבא לחמור, שבא לאתון, אחלה מנהיג, קדוש. כבר לא קם בישראל כמו שרון, ישראל לא קם, בואו מתן לא קם. אני אגיד לך קופי, שתי טיפות ננה. משה רבנו איש האלוקים, המדרש אומר, חצי גוף שלו מלאך, זה בא לאתון, זה אותו דבר, אז הגויים צודקים. מה העניין? אז הגויים צודקים, יש הרבה תשובות בדבר, אבל אחת התשובות, שהגויים בעצמם מראים שהתורה היא של עם ישראל. מה הראיה? עשיו אמר מלך הקניין חל, והרמב"ן בעד השם. יש ראשונים שאומרים איך זה חל, כתוב ויקום וילך, ויבז עשיו את הבכורה. עשיו ביזה את הבכורה. שנייה, אדם שמבזה זה לא אדם שמאשר את הקניין. הרי מה הקניין היה? שאתה מת על הבכורה, מה אתה מבזה? אם אתה טוען שאתה מראה על הבכורה, למה ביזית? שאתה מבזה, אישרת הקניין. הביזיון שהוא ביזה, זה אישרת הקניין, גם מעם ישראל. לראיה שהגויים לא קיבלו תורה ועם ישראל קיבלו תורה, שהגויים צוחקים על עם ישראל למצוות, תראה את הדת, קבל את הדוס הזה, קבל את הדוס, יש להם פודקאסט, הם צוחקים עלינו, אתם צוחקים עלינו, זה מראה בעליל שהקניין שעם ישראל קיבל תורה קיים, הווי וזה קיים, תמיד דרכי סורים בפסוק בדברים, כמו שאמרנו, שהגויים מכבדים, חוכמתכם ובינתכם, ואינו כל העמים, זאת אומרת שהגויים כן מעריכים את התורה הקדושה, אז מה נסגר? מעריכים את התורה הקדושה או לא מעריכים מה נסגר? אמרת את שמו טוב טוב יסוד אדיר, אדיר ורע. תחילה מגבותכם, תדלק. יסוד אדיר ורע. שמביאים אותו רבותינו בעלי המוסר, שם הכלי יקר. אומר הכלי יקר, מצווה שכלית, גוי מבין. למה לבין הצדקה? כי מסכן, הוא עבר תאונת דרכים והוא לא יכול לעבוד. תן לו, גם גוי יעצור לך. למה אתה מביא לו הצדקה? כי הוא עצלן. הוא דבק רשע בשבת. אתה יכול להביא לי בבקשה 200 שקל, אין לי איך לעשות שבת, 6 ילדים. 6 ילדים צריך לעבוד, יא פרזיט. צריך לעבוד, יא שמן, צריך לעבוד, עושה דיאטה, אתה רק אוכל את האוכל של הצדקה, צריך לעבוד.
זה לעבוד ישמן, סליחה, מלא היית תכלי, לא יכול, אתה שמן לטפל בו, אתה יכול לעבוד לא טרמפולין אגב, כן, אנשים קפצו עליך וזה עולים וכולי בחינם, כל ילד שרוצה טרמפולין בחינם, עושים את זה 10 שקלים, ויש דבר שמולד, אתה עושה כוח על הקופה, ביום כן 10 שעות ביום אתה עושה וזה, אחר על הקופה, טרמפולין, מה הבעיה, תעשה, תתחיל להזיז, תראה, בואו להביא לך כך הרבה קוטב ושטח ורוחב, תפל בזה, קיבלת מדענה מהשמיים, תפל בעניין, לא, אז זה, אדם נורמלי מרצה לעבוד, מה אתה רוצה? חיים אומר, תגיד לי מה, אתה נהיית עכשיו אחראי על העולם? כן, בא לך, אני רוקס דקה, צא לעבוד, תגיד לי אם אתה, אתה המנכ״ל של בורא עולם? טוב, טוב להכיר, שאתה המזכיר של בורא עולם. לא היינו מתורים בזה מישהו אחר. אז אתה מזכיר, אתה יכול להציע לבן אדם שמה, אני דרך עכשיו כסף, אין בעיה, אבל בינינו, כן, בינינו חבל, אתה בא לעשות דקה, ויש לך מלא כוח, צא לעבוד, חבל, אשתך זה, תביא כסף, או שתלמד בכולל, ואז יהיה סברה לעזור לך, למה? כי אתה לומד תורה, אבל גם לא לומד תורה, וגם לא עובד, לא מאשר, לא משחק סנוקר. כל הדברים האלה אני יכול להבין אותך, אבל תשמע, יום, יומיים, פעם, פעמיים, עד כמה אני יכול להבין? כמה אני יכול להבין? זאת אומרת, תן לו עצה, אל תבוא לו בתור תלונה, תן כסף, כשנתת כסף זה בסדר, זה לא חוכמה להעיר הערות, אמרתי לכם שמסעת מרבר, שפעם שהוא היה נגד המדינה ונגד גימל ונגד שס ונגד כולם, הוא אמר מי שמצביע גימל או שס, כן, מעיד ידוע קורא קריאת שמע, מעיד ידוע שקר בעצמו, קרא לאלה שנכנסים למדינה, כולם אפיקורסים, כולם כופרים בתורת השם וכולי, והם אמרו את זה, הרב שח אהב את זה, הרב שח פעם ראה את הבן של הרבי מסעת מרבר, אמר לו, תגיד רגע, אבא שלך נרגע, הוא לא מכיר מה אבא שלך, אני הציוני, הרב שח שואל את הבן של הרבי מסעת מרבר, אמר לו, למה? אומר, פעם היה לה הפגנות מתחת לבית שלי, בילנים, אמרו לי, הרב שח כופר, הרב שח אפיקורס, כן, נרגעתם, זהו, אני שמעתי את חברים גם פעם אחת, מרן הרב שח, תגידי מה זה, התדרדרתם, נהייתם ציונים, קוראים לי מרן הרב שח, אני רוצה הפגנות, אני מוכרת את ההפגנה מתחת לבית שלו, כופר, אפיקורס, זה, כמו אותו מאוד, נשאר כוח, אז שאלו את הרב שח, ודרב, זה, מה הרב מחפש בכוח מכות, הרב רוצה בכמה מחלוקות, אמר להם לא, שהרבי בסתמר צועק למעלה, גם שאנחנו בכנסת, הכוונה, השליחים שלנו שנמצאים, אנחנו פוחדים לא לעשות שטויות, אבא גדול מסתמר, העיניים שלו שמה, ברגע שהוא יחזיק מעמד, ברגע שהוא יסיר את העיניים שלו מעלינו, הבר מיניים נוכל לעשות טעויות, שלא נחזור עם כיפה סרוגה בטעות, חלילה וחלילה, לכן אני רוצה שהסתמר ימשיך בהפגנות, ככה גם שאנחנו שם, כי ככה החליטו גדולי התורה, גם שאנחנו שם, עדיין זה יהיה בשמירה. אז פעם הגיעו החבר'ה של הגימל, הגיעו לבתים כדי לבקש כסף, ואיתם ברון קוטלר, חיים מויזר וכל ה... ועל המזל שלהם, הרבי היה בדירת נופש, אז זה, פותרים את הדלת, הנה, לעזור לגימל, מי זה? הרבי מסתמר, שבו מיד כאן, תעשו מי אומר, מדינה, כפיר, אפיקורסי, ברד! אמרו לגודר רב, אין שום בעיה, תביא דגל, שורפים אותה עכשיו, גודר רב, תביא את המדינה, שורפים עכשיו. אמר, שנייה אחת, לפני שאתם הולכים, אחרי ששכנעתי אתכם, שנייה אחת, רק רגע, כתב צ'ק. וצ'ק של סתמר, זה לא סתם צ'ק, זה לא צ'ק של שס, 200 שקל אחרי שעבדת 6 חודשים וגם הגיעה בירור שנה, כן, זה צ'ק של סתמר, כן, וגם אז לא כולם, 16 אברכים מתוך 50, לא בקיצור, לשון הרע, אבל ככה זה היה, כן, לשון הרע זה למד, לא בקיצור, אז למעשה, כן, השנה, לאחרונה השתפרו, הודיעו להם, בתחילה זה ככה, לאחרונה השתפרו, לא, אבל זה צ'ק של סתמר, והצ'קים של סתמר אף פעם לא חוזרים, זה דבר שמולד, כן, נתן לו צ'ק, בן פרט יוסף, שואל אותו, גבודרב, רגע, אתה נותן עכשיו צ'ק למדינה, אז גבודרב, אתה בעד או נגד? אמר להם, אני נגד, אבל זה לא חוכמה להעיר הערות ולא לעזור, חוכמה היא לעזור ולהעיר הערה, תעזור, תן, נתן לה אני כסף, תן לו 200 שקל, ואני לא שמעי, אבל חתיכת בטבחת, בוא נהיה, מחורה רוצה לעבוד, פעם האחרונה אתה בא לו, תפרק את הפנים, תגזמתי, כן, תפרק את הפרצוף. בקיצור, פעם האחרונה שאתה נכנס לכאן, פעם האחרונה, למה? אני רוצה שאתה תעבוד. תלמד תורה, נעזור לך, אתה לומד תורה בתור אברך, נעזור לך. אבל אתה לא לומד ולא עובד, למה שאני אעזור לך, סליחה, למה שאני... ברגע שנתת לו כסף, אז קודם כל אומר, עשת מרבר, אתה עזרת, אחרי שאתה עוזר, אז אתה יכול להעיר הערות. אחרי העזרה, תעיר מה שאתה רוצה, תגיד מה שאתה רוצה, אחרי שכבר עזרת, אז זה כבר סיפור אחר לגמרי, זה כבר מסודר. והנה מוריי ורבותיי, ככה ממש זה מתנהל העסק, ככה מתנהל העסק. העסק מתנהל שגוי יכול להבין צדקה שבן אדם עבר תאונת דרכים ולא יכול לעבוד. הוא לא יכול להבין צדקה שבן אדם שיכול לעבוד. הוא לא יכול להבין צדקה לבני תורה, מה זה תורה? סליחה, מה? אני גם רוצה ללמוד תורה, כן? אם גויים היו יהודים, סליחה, למה שאני לא אלמד תורה ואתה תלך לעבוד? למה? גוי לא צריך להבין את זה. גוי לא יכול להיפרד מהכסף שלו סתם, אין דבר כזה סתם להיפרד מהכסף, לא יכול להיפרד סתם. קיצור, נמשיך הלאה. זאת אומרת, הכלי יקר, גוי יכול להבין מצוות מה צריך להיות. אחרי כתוב בתורה, שהגויים שומעים את כל החוקים, כל החוקים, כל המשפטים, נרגעים, למה? הם שומעים הרבה מצוות שכליות, כל החוקים, כל המשפטים, שומעים כבר משהו שכלי, מה זה נכנס יפה. אבל ברגע שהגוי שומע רק את חוקת התורה, רק את הפרה, בוא נעזב בלי סרט, בוא נעזב נורמלי, מה זה הפרה הזאת? זה צריך חתול, מה זה הפרה? מי המאגרת פרה? אדומה, תמימה, אין במום, לא עלה לעלות, תגידי מה שטויות האלה, מה הקשקושים האלה? גוי לא מבין. זאת אומרת, שגוי מבין, הוא עושה. שהוא לא מבין, מה קורה איתו? הוא לא עושה. והוא לא שגור לא רק שהוא לא עושה, הוא גם צוחק. רבי ורבותיי, שפעם הגיע אחת, אחד המשגיחים, לרבי המשגיח, הפרץ קלמינשטיין.
אמר לו, הרב, אני תחילת זמן חורף, עכשיו הוא רוצה להתחיל, ואני רוצה לדעת על מה לדבר עם הבחורים, מה לדבר עם החבר'ה הצעירים שלנו, בני התורה, עכשיו עוברים, זה הייתה שנה מעוברת, שישה חודשים של שטייגן, אש, ברצף, בלימוד ודרב, על מה אני אדבר איתם? אמר לו, רב חצקל, תגיד להם שיש בורא לעולם. אמר לו, כבוד הרב, אני לא בישיבה של בעלי תשובה מרמת אביב ד', ששם צריכים להכיר להם את בורא העולם, ולשיר לו שירים וכולי. אני מדבר איתם, כבוד הרב, בישיבה בני ברקית חזקה, אדוקה, שנולדו בתור סיר חמין, כל הבחורים שם, משתבח שם הולד, נולדו עם זקן בפאות, בעדה המפורסמת. כן, עכשיו צריכים רק הלאה לחזק אותם, אמונה יש, מאמינים, נולדו בתוך האמונה, חיים באמונה, חיים חיים של תורה, רק צריכים הלאה לחזק. אמר לו רב חצקל, תספר להם שיש בורא לעולם, תגיד להם שאין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו. אמר לו, כבוד רב, אני לא מבין, אמר לו, תגיד לי רגע, אם זה כמו שאתה אומר שכולם מאמינים, אז למה יש לכם הרבה שיוצאים לעבוד אחרי ישיבה? שמים את הישיבה יוצאים לעבוד, למה? אם אתה טוען שכולם למדו את האמונה כבר מהבית, זה בא להם מהאדמה, מהאדמה, כן? בא להם מהאדמה, אני דיבר באיזה הזכרה, אמר לי, כבוד רב, אתה צועק יפה, אבל אני יותר דתי ממך, אמרתי לו, איך זה יכול להיות? הוא אמר, כי אתה דתי, חזרת בתשובה, אני מהאדמה מכיר את בורא עולם, מהאדמה, מה שבאתי מהאדמה, כאילו, והפך באפה ונשמת חיים, אני מהאדמה מכיר את בורא עולם, אמרתי את המושג, אני מהאדמה, כוונה, כן, מהבית, מהאדמה. טוב, בקיצור, עזרו מהאדמה, השתבח שם אולי, אתה תבוך אדמה הזה. והנה מוריי ורבותיי, אז לכם, יש פה מצווה גדולה, מצווה חשובה. מה המצווה? אדם שלמד בבית, האמונה, אז יש כאן מצווה גדולה, להמשיך ללמוד תורה. מצווה גדולה, תלמוד תורה, כנגד כולם שנאמר, והגית בו אלף לילה. כן, נכון, יש מצווה גדולה וחשובה, של תלמוד תורה, הוא לומד מהבוקר עד הערב דוד, ואת כל התנ"ך בעל פה הוא יודע. אז זה מצווה גדולה וחשובה, אז למה יש הרבה שיוצאים לעבוד? אם זה מצווה חשובה, למה לנו, כולל לא להגיד את השם של הישיבה שהאברך הגיע ממנה, ישיבה אחת הטובות, שאנשים הוציאו את הלשון מרוב ליקוקים להיכנס לישיבה. כן, האבא כבר נגמר לו ארוך לגמרי לכל החיים, מרוב שהוא ליקק לראשי ישיבות שהכניסו את הבן של הישיבה הזאת. ובכל השכבה מהישיבה הזאת, בכל המחזור שלו, כולם עובדים חוץ מהאברך שלומד איתם, הוא אברך חשוב מאוד. חוץ ממנו אמר, אני היחיד שלומד, כולם עובדים. אז הישיבה לקבל קצת רעיון, לקבל את המוח הישיב ישר, לקבל את הסטייל של הישיב ישר, כאילו זה לא דווקא ללמוד, ללמוד זה עוד עניין, כן, אבל כאילו, לקבל את הסטייל, את האווירה, האבא מסכן, טוחן את הזה ונותן כספים, שוחד, יעבר עיני משגיחים, בקיצור, נותן ככה כל מיני דברים כאלה, ובסוף מה יוצא? בן אדם יוצא לעבוד. והנה מוריי אומר, שאלות רב חצקל, אז אם אתה אומר שכולם גדלים באמונה, למה הרבה יוצאים לעבוד? אמר לו, אין תשובה, אז מה להגיד להם? תספר להם שיש בורא לעולם. תספר להם שיש אברכים שבהתחלה קשה להם ובסוף נהיים עשירים גדולים גם בעולם הזה, גם בעולם הבא. תספר להם מה זה לימוד תורה מהדחק. תספר להם מה זה לימוד תורה בצער. שישבו בישיבה, לא יהיה לעולם הבא אמינא שיצאו לעבוד. כמה אברכים לא האמינו שיצאו לעבוד, בסוף יצאו לעבוד. כן, ובאמת, יש כאלה ששואלים דעת תורה. והדעת התורה אומרת להם אין מה לעשות וכולי וכולי, אבל מורה, יש כאלה שבכלל לא שואלים דעת תורה, אמרו לו שגיעו, בכלל הוא לא בדרגה, הוא לא בדרגה שלא ללמוד, זה מה אתה חושב את המשפט? הוא לא בדרגה של לרדת בדרגה, המשפט יפה, זה משפט של קורדים, כן, גויים, הוא לא בדרגה לרדת בדרגה, הוא לא הגיע עדיין לדרגה הזאת בדרגה, זה אפילו לא שניות, זה הוא לא יכול לחשוב, אני אצא לעבוד, לא שואלים בכלל, כמו שאחד הגיע לרב ליפקוביץ', אמר לו כבוד רב, יש לי בבית דלת של הסוכנות, דלת כזאת מעץ, כבוד רב, שאם אתה אשתך נתקע בבית, אתה יכול לפרוט, אתה נהיה עוזי, הפורץ החרדי, בביתה קטנה אתה כבר נהיה עוזי, בלי להביא עוזי, בביתה אתה פורץ. בקיצור, כבוד רב, אני פוחד בגן אבי, אני פוחד שיהיה איזה אירוע, הדלת נעולה, לא נעולה, אפצ'י אחד הדלת אלפה. אם זה אפצ'י מנזלת, גם הדלת לבד נפתחת, זה בעיה. אז להחליף את הדלת או לא? אמר לו הרב ליפקוביץ', כיוון ששאלת אותי, תחליף. למה? כי אם שאלת, אתה לא בדרגה של האמונה להאמין שומר דתות ישראל. אם אתה לא בדרגה, אז תחליף. אדם הרבה כאלה לא שואלים בכלל כבוד הרב לצאת לעבוד, זה לא בפרשה בכלל, זה לא שייך, אני אצא לעבוד, מה קרה שאני אעזוב את הכולל? הרי הגמרא בבצה אומרת, מזונותיו של אדם קצובים לו, לא כתוב מזונותיו של אברך, ולא כתוב מזונותיו של חנווני, ולא שועל, ולא בלגן, מזונותיו של אדם, אם אתה אדם, זה לא משנה מי אתה, אברך, אתה נגר, אתה צייר, אתה מכוער, לא משנה מי אתה, זה לא משנה, כל מי שתהיה, דע לך, אתה נגזר, דע לך בני, כל הסכומים נגזרים מנשמיא, אז אם אתה אדם בעל אמונה, אתה בכלל לא שואל, זה היסוד. גוי את זה לא יכול להבין, מה זה מהשמיים? מה זה השם יעזור? תעזור לעצמך, תעשה, זה גוי, יהודי, מצליח להבין, לכן אנחנו יהודים מוריי ורבותיי. מוריי ורבותיי, אז למה אתה כתוב זאת חוקת התורה? שלא תחשוב שרק מצוות הפרה היא בלי הבנה. אבל למשל תורה יש בהבנה, צריכים ללמוד בשביל לדעת המצוות, נכון? זה טעם הבנה, למה צריכים ללמוד תורה של לדעת את המצוות? למה צריכים להניח תפילין בשביל לקיים מצוות הבורא יתברך, כן, הזרוע כנגד הלב, הראש כנגד המוח, למה צריך לשמור שבת? כי המצווה של השבת, שביתה של השבת, הרמב"ן, להאמין בחידוש מעשה בראשית, שבורא עולם ברא בשישה ימים את היצור, ביום השביעי שבת ונפש, וכן על זו הדרך. מוריי ורבותיי, באה התורה הקדושה להגיד לנו, רבותיי, אתם טועים.
אין טעם לשום מצווה. כל הטעמים שחזל אמרו למצווה זה לסבר את האוזן שלנו, אבל למעשה אין טעם לשום מצווה, ולמה? כי אם לפעמים יהיה קיום מצווה בלי טעם, אתה תגיד, שמה, לא מצאתי טעם, לא יקיים את המצווה. לכן בואו להגיד לך, זאת חוקת, חוקה חקקתי וגזרה גזרתי, זה לא רק הפרה, זה חוקת התורה. כל התורה כולה זה בלי להבין. ברגע שאתה מחפש להבין, אתה לא בתורה. אין דבר כזה להבין. להבין זה רק אגויים. יהודי מקיים את המצוות, גם לתורה, אנחנו צריכים להבין מה כתוב בתורה, אין בעיה. אבל לקיים קיום המצוות, לגבי לחיות עם הבנה, אין דבר כזה. יהודי שחי בהבנה זה לא יהודי. יהודי חייב לדעת, אני לא מבין שום דבר. לא מבין שום דבר, אני פשוט לא מבין. באמת שאני לא יודע, באמת שאני לא מבין. היה רבי דרמן ספר בחוברת שלו. אבל שהיו פעם איזה שתי שודדים, שני שודדים. צריכו לשדוד איזה ספינה, אונייה. טוב, באים לשדוד האונייה ונצא למעלה בסיפון ולמטה. זה ה... למטה, זה החדרים הרציניים שלמטה יש שם כל המנועים, כל הבלגן, סיפור פורסם שפעם אחד הגיע לגאון הרב שך, אמר הרב שך הוא הגאון מצ'יבין, אני כבר לא זוכר. אמרו לכבוד הרב, אתם דתיים דוסים, מסריחים כבוד הרב, נראים מסריחים כאלה, כאלה שחורים, כאלה שחור לבן, שחור... אני חושב שאנחנו לא מתקלחים, כי הבגדים תמיד אותו דבר, כי הם לא יודעים שכל החולצות הכי יוקרתיות זה בלבוביץ' במינומק. הם לא יודעים את זה, גם קיצור, תשמע, אתם ככה כל הזמן שחור, לבן, וזה כזה, חניוק כזה. קבל עליך חולצה בטעם בננה, קבל עליך מנגו, בננה, מלון, דבש, קינמון, קבל! קבל! די, אתם מסריחים, מספיק די כל הזמן, תורה, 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 ושיא החום, אתם החליפה, והמטבעת פה, וזה, וזה. די, רבנו, תשתחרר. מה אתה תחל ברמודה? אתה איזה כיף זה ללמוד עם ברמודה עבוד רב? אתה בא עם ברמודה תקלים, לומד על שמן תקלים, קטניות, אם יש בו, אתה לך, חבל לך לעצמן הרב, אתה אב באוויר, אף אחד זקן. טוב, ככה. אמר לו הגאון מצ'יבין, היה פעם אחת עושה להם, יצא לקנות יאכטה. הוא בא לקנות יאכטה. טוב, הוא מגיע ליאכטה, עושה זה, עולה למעלה ביאכטה, ביאכטה למעלה, חבל לך לזמן, כן, ביאכטה למעלה בלון, יש שם מסעדות, בתי קפה, קפה קפה, קפה מדרש, קפה הפוך, קפה נרדם, יש שם שאתה בר שמולד, כל האפשרויות הבלתי מוגבלות, יכול להגיע היום בעוניות, בהפלגות, כן, אתה יכול להפליג, בניין, בית, בית, בר מינן, אני מספר כאילו את לכם עכשיו חשק להפליג, בר מינן זה, שם ישמור ויציל, אבל זה האוניות, כן, יש הכל, בית מלון מפורש, על הבית מלון שלמש, על הסיבון, יש בית מלון, הכל, משתמע, כל חדריו, כן, בענייניו, אתה בכל עושה לו שאתה בים, אולי בדי פעם, אבל למטה, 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 יש מערכת גדולה, ששם יש את המנועים. אז היה זה אחד, זה פרגון מצ'יבין, שרצה לקנות כזאת יאכטה גדולה, אז עולה למעלה לסיפון, ראה שהכל משופץ, הכל יפה, חדרים, עניינים, מטבחון, עניינים, פא, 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 אמר שמה אני קונה. חכה, בוא תראה למטה את הצוות שלנו, תראה איזה צוות, תראה איזה מנוי, תראה. הוא יורד למטה, הוא רואה שם שמן, הכל גריס כזה, כולם לוכלכים, כל הפועלים מזיעים, אין מזגן למטה. מזיעים, הכל צעקות, הכל... טוב, אמר, אתה רוצה לקנות על היאכטה, אמר, כן, בתנאי אחד, רק את הקומה העליונה. קומה תחתונה, זרוק אותה לפח. למה? מה שמה זה? מחיירת המניה, אחי? מה זה הדבר הזה? כולם פה לומקים, לא זה שמן על הידיים, שחורים כאלה, זה, כולם פחמים וזה. שמה, אי אפשר. אמר לו, אני אומר לך שזה העיקר של האונייה, צדיק. זה העיקר האונייה, אם לא זה אין אונייה. שתהיה דו, אבל אני אצפר סיפורי סבתא. תגיד שאתה מתעצה לפרק. פרק את זה מהר, אני רוצה דייך. אמר, טוב, קודם כל בוא תחתום הכי יקר, חותם. טוב, חתמו, הכל בסדר, כמה מיליונים שזה עלה, ואז רשמנו בית, הערה קטנה, לא לשכוח להביא מצופים, יש דבר שמולד, תביא מצופים וגם סירה קטנת גומי, שלא תטבע בים בסייעתא דשמיא, למה? כי זה מולך את האונייה, אמר לו גאון מצ'יבין, אנחנו נראים שחורים, דע לך, אבל השחורים הזה זה המנוע של עם ישראל, כולם למעלה זה רק הסיפור, זה רק המטאפורה, אנחנו למעשה מזיז את האונייה, עם ישראל שלומדים תורה, זה מזיז את כל האונייה כולה, ככה אמר לו גאון מצ'יבין, טוב, נחזור לנושא שלנו. ירדו לאונייה, יורדים לאונייה, ורוצים לשדוד, עכשיו הם באים רוצים להתלבש על האונייה, לא צחוק. טוב, ואז הם שומעים את שתי הספנים, שתי רבי החובל, איך שתקראו לזה, שתי הקפטנים, אבי ביניהם, אחד רוצה להמשיך, אחד הוא עכשיו, בוא נעשה עצירה. אחד הוא ממש צריך לעצור, ממש פה איזה קופיץ בים. שני אומר מה קרה, אומר שמה, אני מהר, אגיד לך, את האמת, אשתי מחכה לי, עושה לי תיקונים, איך אתה יודע, אני שומע את הנביחות של עד הים. טוב, בקיצור, מוריי ורבותיי, זה רוצה לעצור, זה רוצה להמשיך, לעצור, להמשיך, לעצור, להמשיך, ויכוחים, בלגן. עכשיו, איך הסיפור הזה הגיע? הסיפור הזה התחיל, זה סיפור אותו אחד הרבס הגדולים, שבא אליו החסיד, אמר לו, כבוד רב, אני כל היום בעצבים, מכירים את אלה שאיכשהו כמה עצבני, לא יודע למה. הוא עצבני, והוא קם ואומר, מודה אני? אני, למה אני? לפניך, עזרה, הוא קם בעצבים, הוא קם עצבני, זה יש כאלה, מוכר ברווחה גם. הוא קם עצבני, יש כאלה מגיעים לתפילה פרצוף של שול. משהו, אני אפילה לך איזה תה, משהו, מה אכלת הכל, רבי, מה על הבוקר, מה אתה, כשקרה, נתפס איזה קליפת אבטיח בגרון, מה קרה?
עצובים כאלה על הבוקר, עצבים כזה, כאילו כבד כזה, עכשיו מצאים, כאילו עכשיו סיים, בדיוק עכשיו הוא סיים את החבור עם המלאכים, ככה כולה ככה קודש שרף, תן חיוך יפה, תן חיוך יפה, דבר כמו בן אדם, בוקר טוב, בוקר טוב, בוקר טוב, אני יודעת, אני יודעת על הספרדים, ספרה טובה, ספרה טובה, הוא צריך חשק לפה לתגן את הקפה על הפינג'ן, נכון? ספרה טובה, אין, אין החמודים האלה, לא, הנה, זה מציין, תאיר פנים לכל יהודי, תהיה ככה, תהיה שמח, תהיה, לא, אני עובר, בסדר, יש אחד שלא עובר, תגיד לי, יש אחד שלא עובר, רבנו וחיים בחובות הלבות, צהלתו בפניו ודאגתו בליבו, הדאגה בלב, הצהלה על הפנים, תהיה שמח, ידידי יקר, תפסיק תאיר פנים לאנשים, מה אתה קודם בלחץ, כל היום? לימור סרות המאג והמסור הסלן, בור ברשות הרבים, אדם שלא מחייך, בור ברשות הרבים, בר מינן, טוב, נמשיך הלאה. הנה מוריי ורבותיי, סופר לך על הרבי שלמה לו רבי, אני כל היום בעצבים, כבוד רב, כל היום עצבני, כבוד רב, כל היום עצבים. היום הייתי, חצוריים הייתי בעיריית תל אביב, עובדות, היה שם כנס עובדות, אני מגיע לשם כמה פעם, כמה חודשים בראש חודש, וחילוניות, כמעט רובם חילוניות. לא, בקיצור, בא אליי אחת חילוניה, אמר לי, כבוד רב, יש תופעה, אני לא יודע איך להסביר את זה, מה, בעלי הולך להתפלל בליל שבת בבית הכנסת, כל השבוע בעלי אדם נינוח, אדם רגוע, הולך להתפלל בבית הכנסת בליל שבת, חוזר כבוד רב, לא יודע, שלא יודע מצרות עוד רב, כמו שד, הרב, צעקות, עצבים, הרב, אחרי שמדברים את זה במוצאי שבת, הוא אומר, לא נכנע, לא יודע, אז היא אמרה לו לעבור בבית הכנסת, כן, אמרו לו, שמע, אולי יש עשית רחה, מביא לבושה פחות מכזית, כן, עשית רחה וזה, מוריי ורבותיי, אמרתי, כבוד רב, לא מבינה מה קרה לבעלי, לא יודעת מה קרה לבעלי, הולך לבית הכנסת, בא עצבני, מה קרה? תופעה ידועה, זה לא, זה ליל שבת קודש, יש אצלם אנשים שולחן שבת, יש כאלה שולחן ניתוחים, כן, מנתח את אשתו, ככה עשית, ילדים, ונעבור לציפור חודרנית, עכשיו, אוקיי, טק, טק, נעבור לקיצון, יש כאלה, יש דבר שמולד, הקיצון, אין נינוחות, למה? אומר, הברון רטה, אדם שלא עשה תשובה לפני שבת, כל המזיקים מפריעים לו בשולחן שבת. צריכים לעשות תשובה לפני שבת במקווה, במקווה, בקשר, בנו של עולם, שיהיה שבס קוידש, נפשי חוילה, סבתך, שבס קוידש, נפשי ישראל, בצק נברך סיון, רביון מדשן בתך, ריבונו של עולם, קרב את הנשמה שלי, להגיע לאור העליון, צריכים לבקש, אם אתה לא מבקש, זה לא חל, כך אומר הבר מים החיים, כאן כתוב בספר סידור של שבת המפורסם, צריך לבקש מהשם יתברך, ריבונו של עולם, שהשבס תהיה מורגשת הכל הנשמה כולם. טוב, הנה מוריי ורבותיי, אז בא החסיד הזה לרב שלו, אמר לו כבוד הרב, אני כל הזמן עצבני, לא יודע מה קורה, כל הזמן עצבני, כל הזמן עצבני. לא יודע מה קורה לי, אמר לו הרב, אין שום בעיה, סיפר את הסיפור הזה, אם זה יעזור לך, תהיה בסדר, אני תכף יצא לחיים. טוב, אז אנחנו חוזרים לסיפור, השודדים ירדו למטה, לכיוון הספנים, כיוון האונייה, יורדים שם לאונייה, והוא שומע, שואלים שתי הספנים, רבי נהם, זה אומר, אני רוצה להמשיך, זה אומר לא לעצור, זה אומר להמשיך, זה אומר קופיקס, זה אומר אשתי, זה קופיקס, אשתי. טוב, אלה השודדים ראו שיש כאן עכשיו ריב, קופיקס או אישה, מה עשו מיד? ליד ככה התקרבו לאט לאט בשקט, טאדם טאדם, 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 טאדם, בפנים ככה, מה קרה? נא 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 נא, אין זה. טוב, ידיים למעלה, על הראש, על הכתפיים 1, 2, 3, כי אמר ריזי המנגן, וקיצור, קשרו אותם בפנים בעמוד, וזהו, עד כאן הסיפור. שאל אותו, אז בואו, תחסי, תגיד רגע, עכשיו ממשיכים להתווכח? עכשיו אכפת למישהו אם נמשיך בקופיקס או אשתי, תגיד לי עכשיו, יש להם עכשיו טעם להתווכח, יש עכשיו אחד ראשי להתווכח, תענה לי! אמר לא כבוד רב, עכשיו אמר למה? כי הם בסכנה. אומר לא, זה לא בגלל שהם בסכנה, אני אגיד לך למה לא מתווכחים, כי עד עכשיו הם היו מושכים את ההגה. כשבן אדם מושך את ההגה, אז הוא לחוץ, מה אני אעשה? אני אעצור, אני אמשיך, שמאלה, ימינה. אדם שהוא על ההגה, הוא מודאג. אבל עכשיו הם כבר לא על ההגה, הם לא מודאגים. אמר לו, אדמור לחסיד הזה, דע לך, כל הדאגות שלך בגלל שאתה חושבת על ההגה. כל הדאגות שלך, אתה חושבת על ההגה. בגלל זה אתה כזה מודאג. אתה לא יודע שההגה אצל בורא עולם. אתה לא יודע שההגה אצל המלך, אצל השם ברח. בגלל זה, זה כל הזמן בלחץ. למה ככה ולמה ככה? אה לא, אתה לא על ההגה, צדיק. יש כאן נהג מפורסם. נהג שמנהיג את כל העולם, יש מנהיג לבירה, לא רק להגה שלך, ידידי היקר. כל מה שאתה חושב שאתה על ההגה, אתה בדאגה, אתה בצער, אתה במועקה וכדומה. אבל ברגע שאתה תתחיל להבין שאתה לא על ההגה, אתה לא על ההגה, ידידי היקר, תן לה שם יתברך, איך אמרתי לכם בפורים וורד, זה גם אני חושב הרב בידרמן. אם שותים לא נוהגים, וזה יש חברים, קריאו את הפרסומת, אם שותים לא נוהגים, מה הפשט? איזה חג הכי קדוש לעם ישראל? איזה חג? כמובן יום כיפורים. אבל איזה חג לא מתקרב ליום כיפורים? כמובן יום כיפורים לא מתקרב אליו, פורים, זוהר, תקולי הזוהר, כן, פורים כיפורים, זאת אומרת, פורים, יום הכיפורים, סליחה, צריך לעבוד עוד הרבה, להגיע לדרגה של יום פורים. פורים מעלתו יותר גדולה מאשר יום הכיפורים. אז מה החג הגדול ביותר? פורים. מה המצווה הגדולה ביותר בחג? שחייב כל המצוות, כל המצוות. כדאי לעשות וכולי וכולי וכולי, חוץ מקריאת מגילה שגם חייב לקרוא, ויש איזה יישוב בשביל בהזדמנות אחרת, לפני פורים תשע"ז, נדבר על זה בנדר. טוב, אז
כתוב חייב. מה חייב? חייב איניש לבסומה. זה המצווה שחייבים עליה. כל המצוות, מצווה לקרות בגילה, מצווה למשלוח בנות, מצווה, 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 מצווה. מגיעים לשתייה, חייב איניש לבסומה. מה פשוט? עיקר הפורים את השתייה. אתם יודעים למה? הוא אומר, אם שותים, לא נוהגים, שאדם שותה, בני תורה ששותים, מה קורה להם, רבי ישראל? בני תורה. אברך בן תורה שותה, מה קרה לנו בורים האחרון? כן, מגיעים אליי הרבה הביתה בני תורה שקוראים. כן, כבר באמצע היום כבר. הרבה, הוא מוכיח אותי שאני אוכל ללמוד תורה בטהרה! זה אומר לי שאני מה תורה עם כל הגישו שאני יודע את כל הרבה חומר בעל פה! שאני יודע את כל הרבשים משקף! הוא כל החיים במשקף, אני מסתכל ברחוב, ואני רוצה לרבשים משקף. סבר אותי שערי יוי שעכשיו... מה קרה? אדם קצת שוטר, הוא מאבד את השתונות, ואז לדעת, הנקודה הפנימית שבנשומר, מדברת, אם זה אדם שלומד תורה אפילו קצת, שער, רוצה הרבה, אני רוצה את זה, ואני רוצה את רב חיים גניבסקי, רוצה את רב חיים בריסק, וזה, כן, החילונים שותים רוצה את רב חיים רביבו, אבל זה, אני רוצה את רב חיים בריסק, רב חיים גניבסקי, ככה, שאתה מה שמולד, זה בין פרק הסף. הנה מוריי ורבותיי, ישן, כן, אבל זה התקופה שכן, בקיצור, אבל הנה מוריי ורבותיי, לא מעודכן. הנה מוריי ורבותיי, ומוטב שכך. הנה מוריי ורבותיי, אז מה קרה? כשאדם שותה, הוא מגיע ואומר, קורא את ריבונו שלו, אין לו מוריי, יש אחד אצלנו, שהוא לומד ביסודות. בחור מתוק בדבש, מה זה מתוק? לפני שהוא הלך ליסודות, אז הוא היה מגיע לטישת פרמישלן כל שבס. כל שבס מגיע לטישת פרמישלן. הוא היה מגיע לעונג שבת שלי, אחרי עונג שבת הם הולכים לטישת פרמישלן, ברוב שהוא טעם את הבדיקות של פרמישלן, הוא כבר מוותר לעונג שבת שלנו, ישר לעונג פרמישלן. כן, ישר הלך לאור העליון, ישר הלך לשם. טוב, קיצור היה מחובר לפרמישלן רבי, כשהוא הגיע לישיבה גדולה, אז הוא נכנס לרבי לקבל ברכה הרבי, אמר לו, איפה תהיו, איפה תגור, איפה איזה ישיבה, אמר לו, יסודות. אמר לו, ומה עם התיש? אמר לו, הרב, מה עם התיש? בסודות צריכים לחפש תיש? אמר, לא התכוונתי, זאת אומרת, התכוונתי, מה עם התיש? אסור לכם לשכוח את התיש, אתה תשיר של שבס, וכמו ששרנו שלוש שנים ביחד, פלא פלאים, היה בסוף הפרנג'ה, זה הרבה קולט, הרבה יודע, כמו ששרנו כאן שלוש שנים ביחד, ככה אתה תשיר, וגם אם החבר'ה לא זורמים, אתה תשיר, ואני איתך, כל השירים שרנו, זה הכל פעל בשמיים, עושה הרבה ישועות, המשיך הלאה. טוב, זה למעשה היה יסוד, אז הוא סיים את הישיבה הקטנה, הלך ליסודות. כל פעם שיש שבת רוחית, לאן קופץ? לרבה. שבת רוחית לרבה. מיד לרבה, מיד לרבה. טוב, מי שמכיר את הפרמישלן רבה יודע שפורים, איך כזה? כל הטישים קודש. פורים, קודש קודושים. זה שם זה, הרבה שם, כן, מפשיט החומר מהצורה, לגמרי, לגמרי, מפשיט הגשמיות, עולה, בעולמות, עולה. טוב, אז דיברנו יום לפני פורים, שהוא חזר ככה, לפני תלית אסתר, לפני התפילה. אז אמרתי לו, מה זה אומר, כן, אני מחכה כבר, מה, כל השנה חיכיתי, כל השנה כולה חיכיתי, פרמישלן פורים, זה... והוא אומר, מה לא עשיתי בשביל לצאת מהישיבה, וזה, וצאתי, השתחרר מהישיבה, לא במגילה, אני ישר כאן, לא ביסודות. כן, אבל אפילו שבישיבה הוא מאוד נהנה, שם לומדים חזק ביסודות כידרה. טוב, ואמר, אני רוצה להגיע לרבה. טוב, אני מגיע לתיש של הרבה, לא רואה אותו. הגיע כבר שעה מאוחרת, וזה, אני חוזר הביתה, לא, למחרת ראיתי אותו, איפה היית? הוא אומר, כבוד הרב, תשאל כבוד הרב, לא הייתי בכלל בתיש, איך זה יכול להיות? הוא אומר, שתיתי יין, הלכתי לטפל בעירי בשעה שמונה. ישנתי בערב שעה שמונה, שמתי את הטלית על הבטן, כמו שהרבה שם, הרבה לפעמים שהוא זה, פה ככה, התחלתי להתבודד עם השם, לדבר עם היין, מדבר, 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 ומהי, בשעה שמונה התחלתי, מדבר, מדבר, ומדבר, מדבר. הוא אומר, שהרמתי את הטלית, ראיתי על השעון שעה ארבע לפנות בוקר, וכבר נגמר הטיש בשעה שלוש, ככה, אז אתה בא שמונה, תראה מה זה גשמק, תתה, ריבונו של עולם, תתה, קרב אותי אליך, השם ידברה, חבר אותי אליך במקום הכי עמוק, ריבונו של עולם, שאני אגיע עד אליך, שאני לא אדאג משום דבר, שהדאגה שלי תהיה למה לא מקורב אליך הכי הרבה, ריבונו של עולם, ככה דיבורים לחמים להשם יתברך, דיבורים של אש, הלבת יאללה, השם יתברך, תראה מה זה, בן אדם קצת שאתה יין, תראה לאן יכול להגיע, מדבר עם השם יתברך עד שעה ארבע לפנות בוקר, לאן אדם יכול להגיע, מה זה השם הגבוה, מוריי ורבותיי? אז מוריי ורבותיי, למה? כי ברגע שאדם שותה הוא מאבד הדעת. שאדם כבר יודע שהוא לא הדעת, הוא כבר לא בשליטה, שאתה לא בשליטה, אז מי השולט? ברור העולם, זה הפשט. אם שותים, כבר לא נוהגים, כבר אתה לא הנהג. כשאתה לא הנהג, זה הדרך הכי יפה שיש, לכן חייב איש לבסומה לזכור שהוא לא הנהג. כי אם שותים, יש את המעלה הגדולה שאתה כבר לא הנהג, לא נוהגים. אתה כבר לא נוהג, מי מנהיג את הבריאה, בורא העולם? מצוין. שזה יש חברים, למען החי ורעי, מתי בורא העולם חבר שלך הכי הרבה? ברגע שאתה שותה ואז אתה בלי דעת. ברגע שאתה בלי דעת אתה מחושר להשם יתברך, אבל אנחנו לא שותים כל השנה כולה. כי חז"ל אמרו שבורא העולם שונא את השיכור, אין ביום הלכה בסימן תרצ"ק שבורא העולם שונא את השיכור, אז בורא העולם ציווה אותנו בפורים להשתכר. רק בגלל שזה ככה היה, הנס על ידי היין לכן ככה, אבל בעלמא לא שותים יין בדרך כלל, אבל את העבודה של היין, לאבד את הדעת, ולהשליך הכל לבורא העולם, ולדעת שבורא העולם זה הנהג, ואנחנו לא הנהגים, אין יותר טוב מזה בורא העולם. תראו, אדם עולה לאוטובוס. תראו לכם אחד עולה לאוטובוס. אמרו לו, נהג, נהג שמאלה, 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 שמאלה. הוא רוצה שאתה אומר, צדיק, צדיק של אבא, אתה עושה את זה, אני עושה מתוך שנה. אתה יודע שאני ישן עם GPS, נוחר. במחירה הבאה, פנה שמאלה.
כן? חישוב נחירה מחדש, במקם הבא, כן? נהגי אוטובוס, בהליכה עושה את זה, בהליכה. אני לא רוצה להגיד את השם של החברה, אבל אמר לי פעם, נהג הסעות של מוניות, מונית רשות, הוא אמר שיש כבישים, שבכבישים האלה הוא מרשה לעצמו לישון. הוא אומר, כי היה גסס כבר לבד. הוא אומר, כבישים שהם בדרך כלל לדוך, וזה אומר, זה השינה שלי, הוא אומר, יש לי סדר שינה מרמזור א' לרמזור 7, סדר שינה. לבד, ואני מתעורר לבד מהבלמים, אני יודע שאני שותה, הבלמים לבד, אלא הבולמי זה עזוי, ואני יודע לבד בכביש, מתעורר, אומר, זה כבר יש לי סדר, הוא אומר, שהוא מכיר את הכביש, יש לו סדר שינה. כאילו, אני עושה קריאת שואלה, מיטה, להגיע, נס, אתה רואה של הגיע, הגז על זה, יש לו סדר שינה, יש את המחשב עולד, כן, כנראה, רק כבר כמה אנשים, הבריון, הוא עדיין חי. זאת אומרת, אתה בא ללמד את הנהג אוטובוס איך לנהוג, תגיד לי, אתה עושה צחוק? אתה בא ללמד את הנהג איך לצחוק? טוב, פעם אחת הגעתי לדרוש, ואז איזה ברית מילה היה. ודרש איזה יהודי אחד ככה לפניי, איזה יהודי ככה מבוגר, דרש לפני השפור, הוא כשאתה אומר, אני מרצה בזה, אני מרצה בזה, אני מרצה בזה, אני מרצה בקיצור, הוא עושה עצמו פרסום בתוך כדי הרצאה, זה הכי הולך היום. כן, זה וזה, כן, התקשר אליי אישה הרבה לפעמים בוקר, אני באמצע תיקונים, מה מפריע לי, אמרתי לה, רבי ישראל, אבל בן אדם לחברו, צריכים לדעת בן אדם לחברו. ככה בן אדם מפרגן לעצמו בדרשה וככה הוא בונה את עצמו, ואז כל הקהל יודע שהוא עושה תיקונים ברבה לפעמים בוקר. כן, מפרגן לעצמו, אמרתי לכם, גם בהספד, יש כאלה בהספדים. אוי אוי אוי, כמה נפטר הזה על אבא שלו מהצדיק, איזה ראייה הייתה לו רוח הקודש, עוד זכורני, זכורני, שהיינו בישיבה, הוא אמר עליי, אתה תראה, אתה תצא גדול בישראל, היום רואים איזה רוח טהרה הייתה עליו ממרום, איזה ראייה, איך הוא ראה שהייתי גדול בישראל. לא, הוא כיכול ההיסטוריה הגדולה, שיבח את הנפטר וקפץ לגובה, כן, זה טרנד, טרנד, יש איזה משהו ככה, וצ'יק צ'ק, ואז זה מתפרסם. טוב, אני בהזדמנות לומד לכם לעשות את העבודה הזו. טוב, הנה מוריי ורבותיי, כן, הייתי פה, הייתי בנתניה, הייתי כאן, הייתי בדימונה, כאלה כאלה ממציאים, הוא אומר, הייתי בנתניה, אתה שומע את הרשעה הבאה, הייתי בדימונה, איך זה, הייתי בנתניה ודימונה ביחד, אתה אומר, כן, זה אותה גימטר, שים לב, תעשה עם הכולל ביחד, עם הכולל והחרטוט, הולך חבל על הזמן, זה מצוין. טוב, אז ככה למעשה, קיצור, אז זה שדיבר לפניי, קיצור, הייתי מרצה פה, מרצה כאן, מרצה פה, קיצור, כל הדרשה עליו, כל הדרשה עליו, שתבח שמולד, כאילו, יש, אתה יודע, יש כותרות לשיעורים בכל הלשון, כן, השיעור צריך להיות אני, זה הכותרת, שיעור אני, שיעור עליי. טוב, קיצור, דיבר, עכשיו, אני דיברתי, עכשיו, הוא לא הכיר אותי, התחלתי לדבר, ואני מראה את רבותיי, אז אמרתי, לא ככה מתחילים דרשה, התחיל השאר מהפסוקים. חזור שני, אחי, מדפדף אותך בדפים של הבדיחות של הבזוקה, זה צחוק עדיין, אני מתוך שינה דורש, הוא בא כאילו לעמוד על סך העבודה, אתה מבין? סליחה, לא להתחיל פסוק מוריי ורבותיי, תחיל לשם מהפסוק, תחיל מהפיסטוק, תאכל פיסטוק, צדיק, תחיל מהפסוק. אתה מבין? בא לעבוד עשר העבודה. הייתם מגבלית את עצמי? זה העבודה. לימדתי אתכם עכשיו, זה היה תרגיל. בסדר? כאילו, כל אני בא סתם לדבר עליו, ותכלס, הוא דרשה לך גדול. הייתם, לימדתי אתכם הלכה למעשה. לא, אבל תכלס, נהג, בוא נדבר על נעזור את הרבנים עכשיו. בוא נדבר על נהגים. יש נהג חבל על הזמן, מה זה נהג שעודים? צלחות באוויר, רב באוויר, כמו בחור ישיבה שמקבל אוטו להשכרה. אתם יודעים, בחור ישיבה, גם שהוא נפטר, לעלינו, בתכריכים, אם הוא ראה שכמה בחורים באו להלוויה עם אוטו מושכר, הוא כמה תכריכים, עושה סיבוב, עושה צלחת וחוזר לגבורה. ברור שלא יכול לוותר על היצר הזה של החבר'ה, של האוטו מושכר, ולא השחטתי אותו מיושב ראש הוועדה לבעל תשחית, לא יכול להיות, אין דבר כזה. אני חייב לעשות את האוטו, חייב, לבדוק את האוטו עם אוטו הזה, ראוי להיות תחום שבת, מחיצה, יש כאלה בוחרים בודקים אוטו יכול לצוקה, כן, כי האוטו נהיה הרי, כן, אני, שנשים לבר ברב, זה בינינו, כן? היה נהג שטבח שמולד, מה זה, מפרק פירוקים בעמו ישראל, היה לוחץ בברברה, עכשיו היינו בכוונה לוקחים אותו קטן כזה גודל, בערך שתי שולחנות כאלה, תיכנס בחניות. טוב, עכשיו, 11 בלילה אחרי כל הזה, היינו צריכים להחזיר את האוטו לחברת השכרה. עכשיו, לבית צריך, ולמחרת, לחברת השכרה, אז הוא מספר לי, הנהג, אומר כבוד רב, כל הדרך אני תהילים, אנא, אני תקע עכשיו. תתקע עוד כמה, אני אומר, אני מדבר עם האוטו, אנא, אנא, לך מיצ'י ביסי, נאי, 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 אני תקע עכשיו, אחר כך אני חגב, אחר כך. טוב, בקיצור, תוקחים את האוטו, מפרקים אותו לחלוטין, ככה, עם כל הגשמה, כל האורות, ככה, אחד שיודע לנהוג טוב, פתאום שמו איזה אחד נהג חדש, או נהגת חדשה, שתי ידיים על ההגה, היא כאילו עכשיו בעיון, שיעור עיון, ככה שתי ידיים על ההגה, כל שנייה מתבלבלת בין הגז לזה, כל שנייה, אתה... שם נגד זה שיעור באימונים, כל שנייה, אתה ככה, כל שנייה, איך אתה יודע אם זה נגד או נהג, לפי הפרקסים, אחורה, כל שנייה פרקס, היא כשאה, יש רוח, וואה, ראיתי שאני עפה, בטח שאת עפה,
בדרך כלל אישה, עד שיקבל ביטחון והדופק את רייסם עושה בלגן, אבל ברעיון כן, אני מכיסור ראש ומאסתי בסיגרה. אבל למעשה, אבל לפני שהיא מגיעה ככה לרמות האלה, לפני שהיא מגיעה לרמות האלה, אז יש שתי ידיים על ההגה, וואו, אתה יודע מה קורה לנהג שרואה שתי ידיים על ההגה? נהג יראו שהוא ככה רגיל, אתה יודע, נוהג ככה עם יד אחת בחלון, אתם יודעים, בגלל זה אין טייסים מרוקאים. למה אין טייס מרוקאי? כי הוא לא יכול לשים את היד על החלון במטוס, לכן אין טייס מרוקאי. והמרוקאים אוהבים לנסוע, אתם לנסוע, עם איזה שיר לחזור לחיים, לחזור בתשובה ולראות את האור. טוב, הנה, העתק הדבק. והנה מוריי ורבותיי, ענק שיושב מאחורה מתפוצץ, סע, תלחץ, סע, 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 יש לך סע. עכשיו, אני ברור שאנחנו רגילים לנסוע מהר עם הנהגים שיהיו בריאים, שבא לי איזה נהג דרדלה. מרגיש בחילות, אם אנחנו על 80-90, אני מרגיש לא טוב. כשזו אלה 120-130-40, אני מתחיל לחזר אוויר בורשים, כן, ריפוי בי, הכל בסדר. ברור שאני רגיש שהנהגים מרביצים, כן, אתה צריך לסוע, ברור, יש כאלה נהגים, אתה לא מחלק, זה מלטף את ההגל, שלום, וזה. סע, אחי, סע, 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 סע. טוב, קיצור, ממשיך הלאה. מה קורה? אתה נהג מאחורה, ואתה פגז, ברור מקדימה, סע, קרמינה, סע, סע. זה מובן, למה? כי יש לך קשר. אשתך נוהגת, כן, אם יש איזה אישור מרב, כן, יש איזה ילד מיוחד הבית, או דברים כאלה, או שהבעל שומר על העיניים כמו אבא סאלי, והאישה עושה את כל הדברים, והבעל יוצא מהכולל, וגם לשאולי יש יותר, אז אישה, ואתה כל שניה, ודאי, קחי שמאלה, קחי זה ידיים, מספיק, די, למה אתה, זה, כי אתה גם מרגיש חלק לנהג, אתה גם קשור חלק מהנהגים, אשתך, זה קרוב אליך. אבל כשאתה בא למטוס, תגיד לי, אתה בא לטייס, אמרו לו, הלו, הלו, תשמע, ראיתי פה עכשיו כרית אוויר. נו, ו, שים לב. Attention, please. סע, סע, תחזור לכרית לישון, צדיק של אבא. כשאתה היית בשש, בקמרה של אורה, אני הטסתי מטוסים למעלה, אחי. כן, כשאתה היית בתיירות, באוויר, די! באים למטוס, סתם, אתה יודע, אף אחד לא שואל שאלות. תגיד, מה, אתה סומך למטוס? סתם, כן, סתום הוא יודע, סתום הוא יודע, מה. סתם ישימו שם איזה טייס, סתום הוא יודע, לא, מה, אתה בא למטוס, מה, ישימו שם איזה נגר? מה, ישימו לך איזה, כן, איזה... אחד שכאילו שימם לו בכולל והוא בא לעבוד, יאללה בוא נהיה טייס, כן, ואז הוא נוסע בסבורה, אתה רואה את המטוס בסבורה, הולך, כן, כל המטוס בסבורה, מסתובב, מסתובב את זה כאן, ואז הוא נוחת בכווית. כן, נכון, מסתובב, כן, זה לא אומן, כן, דומה לאומן, יש פה מוסלמי, איזה מוסלמי, כן, מסתובב, יכול להיות, זאת אומרת, לא, לא, צריך חיון, זה נגמר. טוב, אז ודאי שאתה יודע שנכנס כאן מישהו, נכנס כאן בן אדם שלמד טייס ושנים ישב ושנים למד עד שהוא מטיס מטוס, עד שהוא מנית מטוס ויש לידו עוד אחד, אתה רגוע? אתה בא לטיסה, השתבש, וגם שסת בטיסה מי שנוסע יודע קצת רעידות, אתה אומר, סמוך על הטייס, יש פה טייס חביבי הטייס שלנו חבר'ה מן, הוא יקח אותנו לאומן, נכון? אמת? תגיד רגע, לטייס אתה סומך? נהג אוטובוס אתה סומך? בחיים, אתה טייס, אתה מפקיר את החיים שלך בין הטייס, פשט פשט, להפקיר את החיים ביד טייס, טייס זה סכנה ממשית. כן, אתה מפקיר את החיים ביד טייס, למה? תשמע, הוא למד, הוא יודע. תגיד רגע, הוא למד את הטייס, והנהג מונית למד, והנהג מוסו אוטובוס למד. מה, וברור עולם לא למד? תגיד לי, מה? למה אתה חושב שאתה נוהג? תגיד לי, למה? טייס כן יודע, ברור עולם לא יודע. למה אתה חושב שאתה נוהג? למה אתה קודם חושב שאני אהיה ואני ואני? למה אתה חושב שאתה מייסד את העולם ואתה מנהיג את העולם? למה? זו הבעיה שלך. כשאתה חושב שאתה מנהיג את העולם, כאן מתחילה הבעיה. זאת חוקת התורה, לא הפרה. כל התורה כולה זה חוק. אין לזה הסבר. אם יש לזה הסבר, זה לא תורה. התורה בנויה על זה שאתה לא מבין. אם אתה חושב שאתה מבין, אתה לא קשור לתורה. מוריי ורבותיי, זוהי ההבנה הפשוטה והיחידה שאנחנו צריכים לעמוד עליה. אם אתה חושב שאתה מבין, אתה לא שייך לתורה. היה פעם סיודי אחד, הגיע לרב של עמול לכבוד הרב, אני נוסע לארצות הברית, לצורה פרנסה. רבי תן לי ברוכה לפרנסה. אמר לו, שיהיה לך ברוכה והצלוחה, זה הרבי בלזה, בלזרום. שיהיה לך ברוכה והצלוחה, אבל כשאתה הולך כבר לארצות הברית, תעשי לי טובה, אמר לו מה? הוא אומר, תגיד שלום, פריסת שלום. לאלוקי ארצות הברית, תגיד בשמי, לאלוקים של ארצות הברית, תגיד לו שלום. אני רוצה שתגיד לאלוקים של ארצות הברית שלום בשמי. אתה כבר נוסע לארצות הברית, אז תגיד לאלוקים של ארצות הברית שלום בשמי. מה נורא באלוקים של ארצות הברית והאלוקים של ישראל, זה אותם אלוקים. מלוא כל הארץ כבודו, שיר מפורש, אין עוד מלבד. מלוא כל הארץ כבודו, הכל של בורא עולם, הכל של בורא עולם. אמר לו, שנייה. אז אם האלוקים של ארצות הברית זה לא אלוק, זה אותה אלוקים של ישראל. אז למה אתה נוסע לפרנסה לארצות הברית ולא בישראל? הרי אתה אומר זה אותו אלוקים. אני הולך לעשות כסף באמריקה, הולך לעשות כסף בחוץ לארץ, כאן המחיה קשה, כאן הפרנסה קשה. אז תן שלום לאלוהי ארצות הברית, אם שם באמת הפרנסה. אתה הרי מאמין שזה אותו אחד, הרי זה אחד יחיד ואחד. אז למה אתה נוסע? זה בעצם מדרש, המקום שזה בן זרור, הסיפור שהיה בן זרור. המקום המדרש, היה איזה כהן אחד שרצה לצאת לחוץ לארץ לעשות עסקים. בא לי אשתו, אמר לה שאני יוצא, ואני חוזר, אני אחזור הביתה אחר כך עוד כמה שנים עם הגיטרה, אבל בינתיים אני נוסע, בינתיים אני מפליג, טוב, לאן אתה הולך? להביא פרנסה הביתה. היא אומרת לו, טוב, מי עם הנגעים?
מי אחראי על הנגעים, מי אחראי על המריאס, צריכים לבאים לך אנשים לראות את זה, אמר לה, את. חוכמת נשים בנתה ביתה, אשת חיל נמצא, ובעלה עושה פנינים. טוב, אמרה לו מה לעשות, הוא מסביר לה, בואי תראה מה זה נגעים. לוקח את היד, אמרה, תורת היד, שימי לב טוב, יש נגעים שנגעים לגרי האור, יש נגעים על השיער. צריכה להבין, בשיער יש השגחה פרטית נפלאה. אין חור של שיער שלוקע בחרור, אין מגומה אחת של שיער, יוצאים שתי שערות, בכל העדות, כל העדות, גם העדה שאתה רואה על הפרווה, על הידיים, דה לך הפרווה הזאת, כל פרווה יש לו חור משלה. גם שאתה רואה שבן אדם שאתה גלגול של טום פנדה, דה לך, גם הפרווה הזה יש לו סוודר, תורא במקווה משלו, עפודה משלו, עפודה ידנית, דה לך, כל הדבר הזה, זה כל שערה ושערה שיש לו, יש לו חור מיוחד. גמרא בפטר דף יוד א' עמוד א', אומרת הגמרא שאין גומה, אין שערה נוגעת בחברתה ויוצאת מאותה גומה. כי אם כן ברבנן, אדם לא יכול להתקיים אפילו שעה אחת, והוא עדין לגבי הגשם, הטיפות גשם יורדות כל טיפה עם המסלול שלה, אם טיפה אחת נוגעת בחברתה, ברבנן יכול להתפוצץ כל העולם, ברבנן. אז אם כן, אמר לה, צריכה להבין שברגע שיוצא פצע על השיער, אז היא אומר, שני, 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 תעצור, עצור, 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 עצור. כבר עצרתי. סטופ, צ'יפס, מה, כמעט שואלת. איפה עצרנו, בארץ או בעיר? אמרה לו, שני. אמרה לו, אתה מספר לי עכשיו שאין גומה מוציאה שתי שערות, כל שערה יש לה את הגומה שלה, את השפע שלה וכו'. תגיד לי רגע, אם יש את השפע, מי עשה את זה? השם ידברך. תגיד לי רגע, אם ברור עולם כזה בדוק וכזה מדויק, שאין שערה יוצאת אלא בגומה שלה ואלא בשטח שלה, תגיד לי רגע, ייתכן בעולם שברור עולם לא יכול לפרנס שחקן, צריך לנסוע לארצות הברית לחוץ לארץ, כן, לצורך העניין, צריך לחוץ לארץ לצורך העניין ולא לישראל, למה? ברור עולם לא יכול לפרנס, בעצם מדרש מוזם. אומר המדרש, אמר לה כהן, אשראי היא רשתי היקרה, חוכמת נשים בנתה ביתה, נשאר, ככה אומר המדרש. ואצל הבן זרוב הסיפור לא הפסיק. אותו בחור הבין את הרמז מהבן זרוב. אמר לבן זרוב, זה חסידים, חסידים שהרבא אומר, נגמר הסיפור. זה לא החבר'ה שבאים לרב, אומרים לו, הרב נכון שזה ככה? הרב נכון שזה ככה? הרב נכון זה בסדר, הרב נכון מוגן מותר, הרב נכון ככה, נכון הרב, נכון הרב, מה אתה עושה הרב בגילך? הוא רואה שאתה בלגניסט, הוא רואה שאם לא יהיה לך את זה, יהיה לך אייפון גמור, הוא רואה שיש לך גם תמיד פנים של נועף, אז מה, יגיד לך מוגן אסור? מתאים לך מוגן, כי אתה נועף, אז תינף בהגנה. כן, למה שתינף פתוח הסוף? רק שיהיה לך תמונות מהוואטסאפ שאתה נועף, למה תינף עד הסוף? הרב ראה אותך, בגלל זה אמר לך שמוגן היה מותר. זה הכל, לא הבנת הרב, אתה הכנסת את זה לרב, את התשובה. טוב, הנה מורף רבותיי. אמר לו, הבן זרוב, סלח דרישת שלום לאלוקי ארצות הברית, הוא הבין את המסר לבד. הבא הביתה, אמר לי, אשתו, קבלי ביטול, אני חוזר לארץ, אני חוזר הביתה. נגמר הסיפור. מוריי ורבותיי, והיהודי הזה ניצל. הכרטיס שלו היה על האונייה של טיטניק. האונייה המפורסמת שטבע בים. אם הוא היה הולך לארצות הברית לצור פרנסה, הוא היה נוסע, שטבע שם על הנדסה להנחות, שטבע שם עבור העולם. מוריי ורבותיי, שמע לבן זרוב, הכל מלשמיה, הכל באמונה פשוטה, תפסיק לחשוב שאתה יצרת את העולם, אתה בראת את הכדור, תפסיק, תן לבור העולם להניק את העולם. עכשיו נכנסים לישיבות, ישיבות גדולות. איזה לחץ, יאווי לי, איזה לחץ, הבוחרי ישירות בלחץ, וואו, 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 וואו. כאילו, אתה אומר, ריבונו של עולם, שנייה, רגע, שנייה, שתהיה, כל הלחץ, כל הזה, איפה ברור עולם בתמונה, כאילו, סתם, לדעת, פחות בצורך, עברה, כמו בסיגריות, העישון מזיק לבריאות, סתם עברה, גם פה, סתם עברה לבוחרי ישיבות, סתם עברה, ברור עולם קיים בכל עת, בכל מצב. קיבלו, לא קיבלו, הישיבה הזאת, מי שלא קיבלו אותו בישיבה, עושה קשרים, תגידו לכם, דעתי, זה בעיה באמונה. אדם שלא קיבלו אותו בישיבה, מפעיל קשרים, עושה בלגן ולוחץ, זה בעיה באמונה. לא קיבלו לתרום, תבוא ישיבה הבאה. אדם שלוחץ, מפעיל קשורים וזה, בסוף לא יוצאים איזה דברים טובים. בסוף בדיוק מתחרטים על זה. למה? אתה נגד ההשכלה, סתירה, מה, שאר הישיבות, מה זה, מנזר? מה, אתה שלח לכמרים? כל הישיבות טובות, כולם מצוינות, כולם מצוינות, מי יותר, מי פחות. הלכת, ניסית, רצית בכוח, לא הלך בכוח, ניסית יותר כוח, לא הלך בכוח, עוד יותר, לא הלך, ידידי יקר, תפסיק, תשחרר. שחרר, כל זה רבותיי, פגם באמון, כל זה אפיקורסות, אתה בא, מחניף לזה ומחניף לזה, ונותן כסף לזה, אתה לך זה אפיקורסות, אתה מנהל את העולם, כי בכל התא יש לך קשרים, ואתה יש לך מהלכים, שום דבר, כל זה אפיקורסות. הרב אליושי, תראו זה נקיות, תראו זה נקיות, נקי. הבן של הרב אליושי בא לרב אליושי, אמר לו, אבא, אין לי מה לאכול בבית. שהרב אליושי כבר היה הרב אליושי, זה לא היה אברך, שלא הכירו בירושלים שהיה יושב ולומד, כבר גדול הדור, אחרי שהרב שך נתן לו את ההנהגה. אמר לו, אבא, אין לי מה לאכול בבית. אמר לו, אני אביא לך מהמשכורת שלי. אמר לו, אבא, המשכורת שלך זה זרומה מאוד. אמר לו, אני אבא שלך, אני אוותר מעצמי. אמר לו, אבא, אתה חי בצד, אמר לי את הרב שלי. אמר לו, אבא, אני רמזתי לך, אבא, כי לפני שבועיים שמעתי אותך עושה מקבית בטלפון, בשיחת טלפון אחת, אחד האברכים פה שהמצב שלו קשה, אבא, וסידרת אותו לשנה שלמה. למה אבא לא תעשה גם מקבית בשבילי, אני המצב שלי קשה מאוד? אמר לו, הרב, יש לי, אתה צודק, אני קודם כל מבקש ממך סליחה. וככה אני צריך לעשות באמת, אתה יודע למה אני פוחד לעשות? יש לי פחד מזה.
כי ברגע שאני אעשה לך, גם בלי שם, יש אברך, מצב קשה, אין מה לאכול בבית, ובאמת זה נכון. אבל אתה יודע, דרכם שדברים להתפרסם מזה אברכם. ואז יבואו ויפרסמו שהרב אלישי ועשה מקביד לבנו, אתה יודע מה יקרה? יבוא היום אני אפסוק איזה פסק שפעה נוכרית אסורה, יגידו כן, כן, הוא פוסק לעצמו, הוא לא פוסק להרים. הוא נגוע, הוא נגוע, כנראה אשתו לא רוצה לשים פעה נוכרית, אז אין אותו בעיה, אבל אחד שיש לו פעה נוכרית לאשתו, אז הוא היה אומר מותר, כי אשתו היא פעה נוכרית. הוא נגוע, כן. למה? בגלל שהרואים שאני לא ישר, אני לא... יבוא היום אני אגיד שאדם שיש לו אינטרנט אין לו חלק בעולם הבא, ואדם שמחזיק אלה מכשירים, גם עולם הזה אין לו וכף הקלע לא יספיק בשבילו, אני אבוא להגיד כזה פסק הלכה, יגידו כן, מה אתה רוצה הרב? אלישי, הוא נגוע, הוא שם מקביד הבן שלו, אני רוצה להישאר גלט, חלק, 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 חלק. היי, מה עם הבן? מה תגידי, מה? אני הבאתי אותך לעולם יש עוד שותף, בוא עולם, פנה אליו, מה אתה פונה אליי? יש פה שלושה, אני אמא שלך בעולם. אמא שלך גם לא יכולה, אולך, חוץ מהמשכורת היא לא יכולה. פנה לבוא עולם, מה אני פה לבד? פנה לבוא עולם. אתה יכול לסדר בטלפון אחד, טלפון אחד, ולהגיד, תשמע, בינינו תשאיר את זה, בינינו שלא יוודא לאף אחד. הרב אלישי אומר שלא יוודא לאף אחד, אז לא יוודא לאף אחד. אל תגיד את זה לאף אחד, הבן שלי מצב קשה. אני צריך עזרה, תגיד לי, יש בשאלה מוכן לתרום? האם הייתי שואל לכם, הרבה זה, הרב אלישי ביקש הוראה, בן, בשאלה מוכן לתרום? ודאי. אבל הוא לא רוצה, למה? יש בורא לעולם, יש בורא לעולם. אני רוצה להישאר נקי, אבל צריך לעשות התרמה. תשאר נקי עד מחר, מה עם ההתרמה? יש לנו מה לאכול, סליחה, מה, אני השותף היחידי? יש כאן בורא עולם. אני לא מנהיג את העולם, אני לא מסדר את העולם, אני לא מנהיג את העולם. זה היסוד שאומרה, זאת חוקת התורה. זה לא חוקת הפרה, זה כל התורה כולה, זה חוקה, זה אין איזה שכל, אין איזה הבנה. זמן הקצר שיש לי, אנחנו צריכים לסיים מוקדם בגלל השכנים, אבל יש זמן קצר. שתי מצוות שאני רוצה לדבר עליהם, מוריי ורבותיי, שקשורים לאמונה. מצווה ראשונה, קריאת שמע למיטה. זו מצווה שבדרך כלל אנשים מזלזלים. אני אגיד לכם איך זה עובד. אתה בא הביתה, אחרי השיעור בבי עומר, אתה רוצה ללמוד. כולנו. טוב, מכין לעצמך טיש קטן, כוס קפה, איזה הוגה. אם אתה עברת דרך, לא ימלא עוד דרך פה כל ה... כן? מוכן, מזומן, וכולי, או שהיה לך בא לך דווקא עכשיו על איזה עתיק מגנום, עם אגוזי לוז, זה מה שקנית. בא לבית, סדר לך אבטיח קצת, וזה שיהיה להתעורר, קצת קפה, להתעורר, קצת איזה שוקולד להתעורר, וכולי, פקידו, סדר לך לשולחן לאט לאט נטיש, גם את זה וגם זה, וכמובן, וגם ספרים, ואתה לוקח איזה שבע ספרים, למה? כי אתה רוצה גם הלכה ללמוד, וגם ש"ס אתה רוצה ללמוד עכשיו, וגם ג' אתה רוצה ללמוד, סגל ללמוד, הלכה, ש"ס, וגם מחברת לכתוב גם חידושי תורה. בקיצור, עכשיו עשית כאן אווירה, כאילו אתה עכשיו, כל לומג'ה עליך, כאילו כל ישיבת לומג'ה, עכשיו אתה צריך עכשיו, מחר להעביר שלוש שיעורים, אחד בשביס, אחד באיסור ויתר, ואחד באבן העזר, באיבום, בחליצה. טוב, בקיצור, ואז מתחילים, אחרי שברוך שם אבטיח ירד, כי זה בא, יש דבר שמולד, ישב למקומו, כן, ייתכן מאוד שגם נכנס אל אשר יצר, לזכות בעוד אשר יצר, זה מעלה גדולה, כידוע, כן, אשר יצר אדם בצלמו וכו', כן, ויצאת בשלום מן הקודש, דבר שמולד, יצאת, חזרת, אתה עדיין זכית אשר יצר, יושב לסוף, יד, איי, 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 וכעבור 10 דקות, אתה מוצא את עצמך שרוע על הספרים, מתעורר אחרי זה 20 דקות, פתח את העיניים, אתה רואה, קראת אבטיח ריקה, כוס קפה גמור, רוג הלך שגם בסיאנס לא יוכל לחזור כי פירקת לו את הפנים. הגמרא פתוחה, אין לך כוח לסגור את הגמרא, אין לך כוח להוציא את העת, אתה משאיר את הכל על השולחן, ואתה לא רוצה הרי לישון בלי קריאת שמע למיטה, אתה מתייאש ואומר חבל הזמן, עשיתי כזה טיש, אתה בא טיש בלי דברי תורה, בלי שירים, בקיצור, רק אוכל, זה מה שהיה. אז אתה בא לסידור, ואז אתה פותח את הסידור, פותח סידור, ואז לאט לאט, עד שאתה מחפש, אתה מתחיל. רק אחרי רבע שעה אתה מזהה שזה סידור של הושענא רבה, של התיקון בלילה. אתה קורא לשם יחוד, שם יחוד, ככה זה, רק רבע שעה אתה לא באותו אזור וזה, ואז אתה יודע, ועכשיו, קוראים את זה דווקא בלילה שאתה רעיף, אין, אתה לא מוצא סידור, קוראים את זה, כל היום שאתה בא שם נולד, כאילו פניך סובן בבית שלך הגיע. כן, הסידור זה, אור השם, אור האמונה, אור הזה, אור הזה, מי שמאמין לא מפחד, אין למי להישען. בלילה אתה רוצה סידור, אבל כן, סידור קטן! מה קורה כאן? לא, קראים את אלה שמוצאים לך את הסידורים הקטנים במלכה, אתה לא בא לך עם מסכן סידור מהכיס, זה בא עם משקפת. ככה אתה יודע, אפשר לקבל מכזה סידור קטן. רק בשביל למצוא את המילה צריך סייעתא דשמיא, למצוא את המילה צריך סייעתא דשמיא. טוב, בקיצור, אין סידור. טוב, אין סידור, אומר יאללה, אז בואו נקיים את ההלכה על בוריה, קריאת שמע על המיטה! ואז אתה הולך למיטה, ואז אתה אומר, ברוך השם, ככה ריבונו של עולם, הרי אני מוכל. וככה זה נגמר. במקרה הטוב עשית שמע ישראל, נרדמת בשוכבך, כן, בלי קרומך. זהו, במקרה הטוב. לא מצליחים לסיים. וגם כשמצליחים לסיים, גם אלה שאומרים את זה, אתה לא אומר את זה בחשק, בקול רם, לא בחשק בקול רם. אני פעם הייתי באיזה סמינר,
היה אחד המרצים, הביאו אותו מבלז, אני לא יודע מה השם שלו, בלז, חסיד בלז. הוא גם אחד המרצים, הוא גם אחד מהזה של ההרצאות. קיצור, חזרנו בלילה מאוחר אחרי ההרצאות, שתינו שפוכים. מורים, היינו באותו חדר, היה כל מרצים, כל שתי מרצים חדר, כל שתי מרצים חדר. מלון מפואר, אבל חדר גדול, אבל ביחד. טוב, אז חדר כזה, ענק שכזה, זה חדר שינה מכאן, חדר אחד ישן בסלון, אחד בחדר שינה. טוב, בקיצור, אז קריאת שמע, היינו בסלון, שתינו וזה. טוב, אז כל אחד עם הספרים שלו לומד וכל זה, ואז קריאת שמע, אז יצאנו לעשות קריאת שמע ביחד. טוב, אני כבר הייתי גמור לחלוטין, קריאת שמע על רטט. עייף, מודה רוזן, הוא קם, לקח מגבעת, שם את הגרטל. בוא נגיד לי, אתה הולך לישון או שאתה הולך לסחוט? רק אלא, מה אתה שם את הגרטל עכשיו? שם את הגרטל, שם את טק, טק, ואיזה נגיחות בקיר, וואו, וואו, וואו. אמרתי, שמע, זה לא רק שאתה לא תירדם, גם אני לא ירדם ככה, אתה יודע, זה לא... איזה נגיחות, אני אעשה לך, מרצה בבין, זה יורדי ירי שמיים, מצילים יותר. מרצה בבין, זה עדין כזה, וזה ככה, זה חבר'ה חילונים, חבר'ה חילונים בבמלון, וזה, אז כאילו, הוא סיפר איזה סיפור, הוא רצה להגיד שהוא נתן כף על החבר שלו, הוא רצה להגיד כאילו, אני זורם בחילונים, הוא נתן לו כף, כפה, ואם אני זכר ידים, אני אומר כף אחת, עשרה זהב ולקדורת. ואז כאילו, עידנתי את זה פסוק. הוא אמר, הוא נתן לו... פליקה! אמרתי לו, תשמע, אבל אתה, מה זה תותח? תשמע, אתה משתולל, אבל אתה, בוא נדע, מה זה משתולל? פליקה! טוב, בקיצור, טוב, אז הוא נחמד, יש לו הומור, אבל הוא סגור עדיין. טוב, בקיצור, אז ישבנו בזה, אמרתי, תשמע, אמרתי לו, מה קרה? אומר, הרבה אמר לי, שמה העניין של הטיש בליל שבס? תשמעו, זה הגיג. אומר, כל העניין של הטיש בליל שבס זה הקריאת שמע למיטה. אומר, לזכך את האדם, ואיך האדם מדי אם הוא מסוכח או לא? אם אחרי שהגעת בתשע שתיים בלילה, בתקוחה עייף. תגיד לרגע, התשע הזה חיבר אותך לברוע עולם או לא? אם אתה ישר בעל הכרית, חיבר אותך לכרית אולי, אתה עייף. אם הוא חיבר אותך לברוע עולם, אתה בכלל לא חושב על הכרית. יושנים כי צריך לישון, יש מרת תפילה, צריך לא בכוח. אבל המשיכה היא ישר לברוע עולם. אם אתה נרדם, אתה לך היית בתשע, אולי חשבת יותר על הכיוון של התפוחים והזה, יותר מאשר על החקל. זאת אומרת, קריאת שמע למיטה זה מצווה שהיא מאוד מזולזלת לצערנו הרב. אני מדבר עליי, ואני מאמין גם עליכם. מצווה שקשה מאוד לקיים אותה, אני מדבר על אנשים ירא שמים שקשה להם מאוד לקיים את המצווה הזאת. רבנו האריז"ל כותב, מביא את זה הרב הגאון, הגאון הרב שמשון פינקוס בספרו, נפש שמשון על התורה. אברכים, חרדים, בדבר השם, בלבד, כל מי שיגיעו לשמיים אחרי 120 ויראו מה המעלה של קריאת שמע למיטה, ימרטו שערות ראשם, גם מי שאין לו שערות, ימרטו שערות ראשם, איך לא קראתי קריאת שמע למיטה, איך לא השקעתי. ואני רוצה לשאול, מוריי רבותיי, מה יש בזה? מצווה שהפסדתי, מה זה שונה מאדם שהפסיד לולב? אדם שהפסיד לולב גם עם רוץ שערות ראשו? יכול להיות שכן, אבל מה העניין? מה זה שונה מאדם שהפסיד סוכה? אדם שהפסיד פעם אחת נוהגת ולומד ולא טובה להם, בסדר? אומר רבנו אריז"ל, לא נודע לך, אדם שפספס קריאת שמע למיטה זה נורא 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 איזה שיחה, נורא. שימו לב טוב רבי ישראל. הרב שך הסביר את זה בהסבר, שהרב פינקוס לקח את ההסבר של הרב שך גם מדילה עם עצמו, הוא כיוון את זה מדילה, אני ראיתי בשם במקום אחר ברב שך, מכיר סיפור מהרב שך שפעם אחת הגיע איזה ידיע לרב שך, אמר לו כבוד הרב, יש לי 2,000 שקל מעשרות כל חודש, אני עושה חומש, הוא מרוויח 10,000 שקל, עושה חומש, 2,000. מה לעשות? אמר לו, אדם בעולם הזה צריך להיות סוחר, שמע המלך אומר, חכם לקח, ייקח מצוות. אתה צריך להיות סוחר, מה הסוחר צריך לעשות? סוחר, כל המעלה של הסוחר, קונה בזול, מוכר ביוקר. קונה בזול, אמרת, שמע, אתה 2,000 שקל זה הבן אתה נותן. למה אתה לי סתם 2,000 שקל? פתח כל יום שישי! עשרה אברכים, אז היה 200 שקל מספיק לאברכים בכל יום שישי, אז היה, בתפשין. כן, 10 אברכים, פתח להם כולל, כל אחד 200 שקל, יברכו אותך, באים עם סקטים אברכים, אין בעיה, בכיף. אל תעשה צדקה חד פעמית, תעשה מפעל, מפעל של תורה. זה אתה קונה בזול, כי ממילא אתה נותן את זה, מרוויח ביוקר. חילה לנצוע הדרך. מוריי ורבותיי, כל מצווה, לפי בן אדם, ולא רעב מת, רעב מת, מה זה רעב? אומר לך, תשמע, אתה יכול להביא לי צדקה? אמר, תשמע, עזוב לך צדקה, אתה רעב, נכון? כן, בוא עליי, בוא, בוא, בוא. קח כרטיס לנחום בשרים, קח לפרוק, קח לאלו תימן, יש סניף חדש עכשיו, קח שקר, תן פה, פריז עליו, כן, ואתה לא אוכל מסעדות, כי אתה בן תורה לא אוכל מסעדות בדרך כלל, תן לו שיוכל, הוא עכשיו לא בהשקופה, תן לו, הבן אדם אומר חצי הומלס, תן לו, תכנס לצנן, תגיד לו, תשמע, פנק לי אותו כמה שיצא עליי. כמה זה עולה? כמה עולה? כמה עולה? בן אדם אוכל לאף היום נחנק, ולא, מקשית, כך מקשית, כך עסקית, כך ריסקית, כך מה שאתה רוצה. 100 שקל, הכל ביחד, 100 שקל, 100 שקל, בן אדם היה רעב, מת, ועכשיו שמח, וכתוב ברמח"ל, הרמח"ל אומר, מרבה צדקה, מרבה שלום, מה פשט? מרבה צדקה, מרבה שלום, בין העני לקדוש ברוך הוא.
אני כועס על הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, למה כולם בטטות ואני אין לי מה לאכול? למה כולם שמנים ואין לי מה לאכול? אתה נותן כסף לעני? אתה אומר, ריבונו של עולם, הבנתי שאתה דואג לי, תודה רבה, ראיתי שמה את תפילתי, חולה עליך, איזה צדיק את האלוקים שהשם שמור אותך, תודה רבה. אתה עושה צדקה, אתה עושה שלום בין העני לבין השם יתברך. יש לך יותר טוב מזה, בכמה? 100 שקל, מושי לך, מה זה 100 שקל? היום אנחנו עושים קניות לשבת, רק מה שנשאר מהקניות, הפצינים פחים שנשארו הלאה, חוזרים על הפחים הקטנים, זה 120 שקל, 200 שקל, מה שכחת? מה זה 100 שקל, רבותיי? מה זה 100 שקל? אדם בא, 50 שקל, יש כאלה פלאפל, פיצה, 10 שקלים, כך מגשים, תחנה, כך, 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 כולד מגש, כך, כך, כך שרואו ותורא לאט לאט, כל מיני מרים לתחת. כך! מי חלם פיצה 10 שקלים? מי חלם? פעם זה היה שיקול לגלול פיצה או לא, היום זה לא שיקול, כל ילד מגש, כל ילד הוא ככה, תורא לו ככה שאתה משהו אולד, כמו השף איטליאנו, כאילו הולכים לך ברחוב, כל אחד דרך עם הפיצה זה, דודה לפיצה, רבע לגולדה, רבע, כמו שאתה בא שם אולד, כל מונחים, והנה מורה ורבותיי, כמה, אתה בן אדם היה רעב, הבאת לו עכשיו מגש פיצה, 10 שקל, 10 שקל בן אדם טרפת מגש פיצה עם הקרטון, בערך שהכל נכנס לקרס, הכל נגמר. הוא אומר לך, שקוייך, צריך ברכת המזון על זה? צריך מקווה, אחי, לא את ברכת המזון. זה ברכת המזון. זה צריך תפילת השווא. זה צחוק אתה. מה זה? זה תפילת ברכת המזון. תיקון היסוד מהשורש, צריך לתקן פה את כל הפטריות. הוא נהנה. אתה רואה אותי בשם ככה, רואה אלה שאוכלים, אתה רואה אותי בשם ככה, אתה רואה אותי ככה לזה. זכית גם שהוא נרדם, ואם הוא עושה עבירות בדרך כלל, אז רשעים טוב להם טוב בעולם, זכית גם שישן הרשע הזה. זה כמה מצוות. אם הפיצה מקולקלת, גם זכה ביקור חולים, ויכול להיות שגם ניחום אבלים כאלה. וואי ורבותיי, נו מה אומרים? מה אומרים רבותיי? אפילו אתה יכול להביא לבן אדם 5 שקל, קח תימני, תן לו 5 שקל. להחיות נפש כל חי. גוי. הנה מוריי ורבותיי. בני מוריי ורבותיי, על היסוד הזה, אני שואל אתכם שאלה. סוף הקריאת שמע, איזה פסוק אומרים? בידך אפקיד רוחי, השם מלמד. אומר רבנו האריזל, פה טמון הסוד. הרב שך אמר זה ככה. אני עכשיו הולך לישון, כל אחד כמה שישן, יש אחד ישן 4 שעות, אחד 5 שעות, אחד 6 שעות, אחד 7, אחד 8, יש כאלה, יש את המשהו מולד, סוגרים סקאלה, 12 שעות. לא דיברתי תינוקות של שילב, שלומר שמולה, לא דיברתי אליהם, שימשיכו עם החיתולים וזה, שיהיה להם ברכה, שפע, בהצלחה בגמילה. אבל מוריי ורבותיי, אני דבר על בן אדם סביר נורמלי, שיש אין מי 6-8 בוא נגיד. אתה עכשיו הולך להיעלם מהעולם 6 שעות. 6 שעות אתה נכנס לעולם שכולו ניגונים, נחירות, חלומות, נשימות. 6 שעות אתה כמו אבן, שזזה מדי פעם. מחליפה צד, הקפה שנייה, הקפה שלישית, מזמור לדוד. תגיד רגע, בשש שעות האלה, מה אתה עושה, בטלן? מה, אני יושב, אני אהב, כן, אבל אתה יושב, בטלן, מה אתה עושה? אמרו לה, יאללה, רק תמודי, דוסים גם לישון אי אפשר? מה אתה רוצה? מה, שאני אעזור ללימוד, מה אתה עושה? אני רוצה ממך 2 שניות. למה 10 שניות? במשפט הזה שאתה אומר בקריאת שמע למיטה בסוף, בידך אפקיד רוחי, אומר רבנו אריזל, הקדוש ברוך הוא כל לילה, מחכה לנשמה שתעלה למעלה. פה העולם מחכה. הנאמן בפקדו אינו ישיבן הלא הכיר צורו אינו איש לא יגובה בעבור אינו וירב אי בוקר מה פשעת? יש כאלה שמתו בהבנה אני לא יודע ומתו אז כתוב בספרים הקדושים שאין דבר כזה שאדם נפטר בשינה ברור עולם דקה לפני שהוא נפטר הוא החייה אותו ואז הוא נפטר אין דבר כזה בן אדם יחזיר את הנשמה בשינה, אין. הנאמן בפקדונו ישיבנה לו כרצונו. יש פה, למה? אתה באת אליי, אני לא אחזיר אותך, מה? אני אראה לך, אתה באת אליי. הנאמן בפקדונו ישיבנה לו כרצונו. אומר הזוהר, הבורא יתברך מחכה לחיבוק בלילה. הבורא עולם מחכה לחיבוק שלנו, כל לילה. מגיע עם הידיים, חבק אותי. תן חיבוק, תן! עכשיו זה חיבוק חיבוק, לא של סודנים ככה עם הכתפיים, טק טק טק, לא. זה חיבוק חיבוק. ראיתם פעם חיבוק של סודנים? טק, טק, ונעבור לשמאל, טק, טק, טק. לא רוצים להתחבר אותם יותר, אני מבין אותם. עבורי התברך, רבוי שלך, מחכה לכל אחד מאיתנו. יש לנו פגישה עם בורא עולם, איזה התרגשות. ואולי,
זה היה מקור שכן לפני החלום מתייפיפים, שים בוסם, כל היום מסריחים כמו בואש, פתאום אלה לפני השנה שמח בוסם. חנקת אותה לא כל היום. מה עכשיו אתה שם בוסם? מה נזכרת? לא, אני אחרי מקלחת. תתקלח באמצע היום גם. חסד, עם הבריאות. והוא שם דורדורנט, הולך לישון, פיג'מה של הבן איש חי, משהו ככה עדפים, תמונות של קיפי וזה, ובוא נכפת לי. עולה למעלה. אולי יש איזה מקור, להיות יפה בחלום. יש כאלה שני משקפיים. לראות טוב את החלום. לראות טוב את החלום. רבי ישראל, זה לא סתם. הקדוש ברוך הוא מחכה לפגישה, אני לא צוחק. הקדוש ברוך הוא מחכה לפגישה כל לילה. לחיבוק הזה. שיר השירים אשר לשלמה. מלך שעה שלום שלו. שלמה. שקני מנשיקות פיו. נשיקת פה זה נשיקה של אהבה, זה לא סתם נשיקה. זה לא סתם נשיקה, כן, באים לאירוע, אז רואים איזה דוד, נשיקה, אמין שמאל. אצל הפני תאיר לא נשקי, הוא עושה חצידה. אני מרגיש רק את הקוצים של הזקן. כאילו אולי זה לא ישיב אשר, זה כאילו זה נראה כזה פרנק עלה, אתה פה מזוזה. יש כאלה פני תאיר, כן. אבל בפה זה רק נשיקה של אהבה. בוא עולם, אומר הזוהר, ישקני משיקות פיו. חכה, בוא אליי, בוא. טובים דודיך מיין! מה יין, אומר הזוהר, נסחט, כך עם ישראל עוברים ניסיונות ונסחטים לכבודו יתברך. בוא עולם מחכה, בוא אליי, בוא. בוא בלילה, נשמה, בוא עולם מחכה לנשמה כל רגע, בשמיים צועקים, הנשמה, הנשמה. כולם צועקים. תגיע, תבוא, מחכים לך. תמון שנים. השתגר, בוא! הנה מוריי ורבותיי. מה קורה? תראו לכם, אני עכשיו רוצה לחבק את הבן שלי. מי בא לאבא? איזה חמוד, מי בא לאבא? מי בא לאבא? מכיר את זה שהבן לא מתייחס אליו? מי בא לאבא? עכשיו הכי קטע שהוא עושה את זה ליד ההורים שלך, שאתה רוצה לפתור איזה יפה מכיר את אבא? מי בא לאבא? מי בא? מסיגל לך כאילו איזה פעיל בארגון של החמה. צא מפה, עוין, צא עוין. סבא, אז הוא הולך לסבא. מה זה, ילד אינטליגנט, איך הוא מכיר את אבא? בואו עולם חכה. מי בא לאבא? מי בא לאבא? מי בא לאבא? מי בא לאבא? ואנחנו? הרי למוכן. אומר הרב שח, הרב פינקוס, סליחה, זה על דרך הרב שח שהסברתי לכם הכל יום שישי. הבורא יתברך רוצה מאיתנו דקה, שתיים, שלוש, ארבע, כמה שעות. הקובלים עושים את זה 45 דקות. אני אומר, אתה עושה את זה תמיד יש, אתה לא עושה את זה עוד פעם. ארבע דקות, חמש דקות, אבל חי, למה? ריבונו של עולם, הרי אני משליך את עצמי עליך, מוכל וסולח, ותנו לכם המוכל וסולח, איזה מוריי ורבותיי, זה מציל לבן אדם לחזור בגלגול, כי גם אדם שגזלו אותו, היית באיזה חנות, גזלו אותך בטעות ב-20 אגורות, אתה צריך לבוא בגלגול שאותו אחד צריך להחזיר לך. הרי אני מוכל וסולח, זה נתקן שאדם לא יחזור בגלגול. לכל מי שהכניס, שלא צריך להגיע בגלגול הלאה, שלא תבוא באיזה גלגול עם איזה בן אדם, בגלל בן אדם שחבר 20 אגורות, מוכל, סולח, סל, להתראות. לא מגלגולך ולא מיוקסך, ולא מאגורותך, לא צריך. בסוף, בידך הפקיד רוחי, ריבונו של עולם, אני בא עם הפקיד. המילים האלה שאדם אומר, אתה בא לחיבוק, זהו, אתה בא לחיבוק. כמה זמן לקח את המילים הללו? כמה זמן זה לקח? כמה זמן לוקח כל הקריאה שבאים המילים בסוף? 3 דקות, 4 דקות? זה זול, אבל מה קרה? עם הזול הזה של 4 דקות, זכית ל6 שעות חיבוק מהשם יתברך, אתה מקרוב להשם יתברך. ישנת 7 שעות, יש כאן השם בגלל זה ישנו יותר. 6 שעות, 7 שעות ישנת, אתה מחובה. אם נרדמת לפני שעמדת כי התשבע, ברור להם חיבוק בידיים ואתה סתם שודד באוויר, נוחר ועניינים, סתם, נחירה לבדלה, לא מחובה. 6 שעות מהחיים הפסדת, יחדת להיות בחיבוק של השם יתברך, ואדם שחוזר מהחיבוק של השם יתברך, אדם שהרב קרא לו לטיש, רק ישקת היד, איזה אורות, ישקתי את היד לרב, שמע, הרב נתן לי, מה זה, העיר לי פנים, הרב נתן לי תפוח, ונתן לנורי, ג'י, תפרח, זה רק בחצר. איזה יופי! למה? נתן הרב, הקודש ברוך הוא נותן חיבוק רבי ישראל. אומר הרב שח, לכן קריאת שמע למיטה, מה הנקודה שלה? זה ביום זול! כמה דקות? אבל אתה משלם ביוקר. זוכה ליקר, זה הרב שח. אני הקטן נורא יותר רוצה לומר באיזה פשט אחר שקשור אלינו. בבוקר שאדם קם, שותה קפה. שבת בבוקר, יום יפה, המון קפה. מה יש בקפה? הרב בידרמן אומר, מה יש בקפה? קפה הוא שחור, חלב הוא לבן. מים חמים של הקפה, חלב קר. קפה מר, סוכר מתוק. תגיד רגע, מה נסגר איתך? תגיד לי, מה אתה רוצה לשתות? שחור, לבן, קר, חם, מתוק, מר? תגיד לי, אתה בסדר, אתה מאוזן? יש לך פיצול אישיות? אתה בעד דו-קיום ושונא ערבים? מה קרה לך?
הוא תסביר לי מה נסגר איתך, שחור, לבן, מר, מתוק, מה, קר, חם. אומר המלך, שאתה קם בבוקר, אתה אומר לבוא נריבו לשאולה, רוצה להודיע לך הודעה, גילוי דעת, בין אם יהיה לי היום יום שחור או יום לבן מוצלח, יהיה לי יום חם בתיר, או יום קר על הפנים, בין אם יהיה לי יום מר, ראי, או יום מתוק, שהכל נהיה בדברו, זה הכל אתה. אבל זה לא חוכמה, אתם יודעים, זה לא חוכמה. לפני שמגיע הצרות, לפני שבאים הניסיונות, כן, השתבח שמך, הכל שלך, אבל בלילה, אחרי שעברת את כל היום עם כל הניסיונס, אחרי שזה פגע בך, זה הקעץ אותך, ואת צריך להגיד הרי אני מוכל וסולח גם לאשתי אחרי כל הצרחות, כל התיקונים וכל התיגונים, אוי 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 אוי, זה הקעץ וזה לקר וזה והיה קשה וזה, ואת צריך להגיד אחרי הכל ריבונו של עולם, הרי אני מוכל וסולח, אין לי כבד אף אחד, אתה יודע למה? כי בידך אף כדרוכי, כי אתה נהג, כי אתה נהג! רב ורבותיי, לכן אומר רבנו אריזה, שזה המצווה הגדולה ביותר, זה לא חוכמה להיות מאמין לפני הניסיון, אחרי הניסיון זה החוכמה, לכן אני אתך אף כדרוכי. שתי מהלכים, הרב שח, ואדמור מנויפלד. על דרך זו, אני שתי דקות, שלוש דקות גוזל לכם, על דרך זו, אדם נפטר, עולה לשמיים, אף, היה לו אייפון, פרקים לו את הפנים. פרוצצים אותו גורמים. יד פה, רגל פה, אתה רואה שתבח שם אולי. שואלים, איפה פלוני? אומרים, בכל מיני מקומות. פוזר! בא הבן שלו, תופס בשניות. החומת, והתנשמת, והלטאה, מחזירים לו את היד, הוא. טוב, אייפון זה לא דוגמא טובה, כי אין חלק בעולם הבא, וגם לעזרו לו משניות ולא. אז מה? שנבין שיש להם תקנה בעולם העליון, שריפו להם את הפנים. אז לא אייפון, אדם חילל שבת. אדם חילל שבת, שאתה תורם חלל שבת עם אייפון, צריך לדון אם הוא ידון אותו על שבת, כי קימל מדרבה מינה, יש לו אייפון, זה יותר גרוע. טוב, אדם חילל שבת. אדם חילל שבת, עולה למעלה. עולה למעלה, אומרים לו, תעלה עכשיו, מה חבר'ה, אני אבל... ראיתי טלוויזיה בשעון שבת. נרגיל לך גם גיהנום בשעון שבת, אל תפחד. יהיה בסדר, יש לך פה פלטה שתשרב אותה, הכל בסדר. סודר העניין. הנה מורה ורבותיי, עלה לגיהנום, היי, אוי, חם לי רעב! צריך, תרגע, עוד התחלת אחי, אתה בפרסמות. חכה, רגע, חכה. לילי עדיין בטיפול בפניות קודמות, סמי עדיין מטפל, יש לו פה איזה כמה אייפוניסטים, הוא כבר מגיע לך. יש פה הרבה עם אייפונים לאחרונה עולים, יש הרבה עבודה בגיהנום, אחי. דרושים מפרקים, עלה שער גיהנום, דרושים מפרקים לבעלי אייפונים. היה כיסה בגיהנום, ליד הזה של הדרושות מסרקות לפאה עם מגריפות, אלה שסרקו לפאה עם מגריפות, סרקים להם את הפנים ככה עם מגריפות, אלה שהם מסרקות פאה. ליד! והנה, עולה לגיהנום, שעה טובה, הגיע לשם, בא הבן שלו, ומתי קוראים שם בערבי? שם שכהנים יחזיר רב תרומת אבא, במצב השבועה הראשונה, אוי, הוא קורא את זה כרי מקבץ, וזה כמו שכתב ספר, היה קורא משתנות, משתנות הנפטרים, כרי מקבץ, וזה באמת תשמיה. אוי, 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 יאללה, רבן גם לי אלה, זה כל הלילה, היה לו משהו מה לכם, כל מרחות שמיים היה עליי, אללה, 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 היה קורא במשנה וגיע הזמן למקרא, כיוון לבו יצא, אללה, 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 שם בז. היי, רשות היחיד, רשות היחיד, פשט תנית, רשות פשט בעל הבית, פשט תנית, בינתיים, היד של אבא חזרה למקום, וואי, יו, זה עובד. עזרו לאבא את הרגל בשם, הוא מקבל כאפות, סליחה, פלקות, הוא מקבל, פליקות, הוא מקבל, מקבל, אבל הוא כבר לא מפורק, לאט לאט מעלים אותו, מעלים אותו, מעלים אותו, עולה ועולה, הוא היה מחלל לשבת, עולה, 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 אלה עם האייפונים נשארים למטה עד סוף, עד אין סוף, כל החיים פירוקים, תמשיך, עם הטאץ', תראה איזה טאץ' ייתנו לך, אבל אלה שחיו לשבת, עולים, אלה עם האייפון יורדים, דק, טק, טק, זה לא סתם, הוכחתי לכם את זה בעבר, דיברנו על זה. עולה, המחלת שבת למעלה, עכשיו מה קורה? סיפור מדהים שהיה הרב אהרונזון, לא הכרתי אותו אישית, למדנו ביחד בוולוז'ין. הרב אהרונזון הזה נפטר עליו השלום. אשתו הייתה לה הנהגה יפהפייה. כל יורצייט של הרב אהרונזון הזה, זה סיפור אמיתי, ספר את זה הרב זרבשטיין, הייתה באה לכולל, ליד הבית שלה, נותנת עוגה, אבל עוגה עוגה, לא עוגה, עוגת הבית, שבע בעשר, עוגה עוגה,
מחלקת לכל אברך, לקח, אבל משהו רציני, ו-20 לירות סטרלינג. לא יודע כמה זה שווה היום, 20 לירות, כמה זה שווה היום, 20 לירות סטרלינג, כמה שווה היום, כפול 5 בערך, 100 שקל בקיצור. לא יודע מה, בסדר. הרסת לי חסי סיבור. טוב, בקיצור, 20, 100 שקלים. כן, 100 שקלים, חלק את זה בין האברכים, ויוצא כל אברך 2 שקל, יקרה משנה. יקנה לילד בחנות שלה 2 שקל. עפיפון, והנה, יורצייט אחד, האישה שכחה. גם בראש כולל שכח, למה? עכשיו מובן למה, כי זה רק 100 שקל, אם זה היה יותר, לא היה שוכח. אז הפוך, חייד לי את הסיפור. הראש כולל, כי בדרך כלל הראש כולל לא שוכח מתרומה גבוהה. יש כאלה ראשי כוללים או זה, או ראשי ישיבות שיש איזה אחד שתורם קבוע. חודשיים לפני ההזכרה, מזכירים לו, עד שכח את ההזכרה של דוד, אה? אנחנו קוראים משניות ומה עכשיו, בקיצור, עד שכח את השטרות, דבר פתוח, דבר בתרגום חופשי, עד שכח את ההזכרה של דוד, מה שאכפת לך מהדוד. טוב, הוא שהתכוון שדוד שלו זה בן צבי, יכול להיות, עד שכח מדוד. טוב, הנה מוריי ורבותיי, רוזלמן. והנה, סגר העניין, לא בא, בחלום בא בעלה ארון זו, קורא לבן שם, מה קרה אמא? פייגי לפייגי! מה קרה פייגי? אבא בא! אבא בא, סבא בא, ארי מכפר סבא, כן, כולם! וואו! מה הוא רוצה? הוא אמר, תביא לי אוכל. למה הפסקת להביא לי אוכל? תביא לי עוגה! איפה עוגה? איפה העוגה שלי? בוא נשמע, אין לך גיגה בלי עוגה, אתה צודק, אבל... הנה מוריי ורבותיי, הלכה לרב, אמר לרב, שכחנו מהר מהר תכין לי עוגה, מהר מהר גם, איפה הכסף דוד? הביא את הכסף, הביא את העוגה, בא לה בחלום, תודה רבה, תנוח דעתך, נח דעתי, סליחה שהפרעתי לך. סיפור אחד, סיפור שני, הרב הקדוש מברזן, סבא רבא של הרב שלום שוטרון. זה סיפור שהוא סיפר. חלם חלום, היה לו, הוא היה אחרי החתונה, הוא היה לומד תורה, והוא רק היה מתעסק במסחר, שהיו באים אליו בסוף היום, אחוזים. היה איזה אחד שהביא לו עצים מהיער, באחוזים. הגיע לרב שלום ברזן, אומר, היה אדם נאמן, ישר ונאמן וכולי. אומר, נפטר, היינו בהלוויה, נגמרה השבעה, יום אחרי השבעה הוא בא לבחלום, תנו איפה הסחורה, תביא לי עצים, תביא לי עצים, תביא לי כסף לקנות עצים היער, אתה רוצה כסף לקנות עצים היער. אמר לו, איזה כסף עצים היער, צדיק, אתה כבר נמצא ביער בן שבט, אתה כבר למעלה, אצל בורא העולם, כרם היה לשלמה ועל המון. אמר לו, תביא לי עצים, אני צריך עצים, אני צריך עצים, צריך שמן, צריך עצים, עסקה, אמר לו, שמן, שמן זה תורה, אמרה בסרדין קופי. חובל עול מבני שמן, הוא לא סנדרין, בני שמנו של חזקיהו המלך. אמר, אני צריך תורה, אני קיבלתי 80 שניות, לומד משניות לפני תורה, ואחרת עוד פעם בא לו. תביא לי עצים, עצים, לומד משניות, עוד פעם משניות, לומד בשבילו, לומד. אחרי שבועיים אמר, תודה רבה, זהו, הספיקו לעצים. תנוח דעת רע, שינחת דעתי, תודה רבה לך. הוא לא הפסיק, כל החיים הוא קרא משניות בשבילו. רבותיי, אני לא הצלחתי להבין את זה. עד היום. בן אדם נפטר, לא, מה קרה? הבן שלו קורא משטר, הוא עולה למעלה, מה זה לא פייר, מה זה, מה זה, פרוטקציה פה? מה זה? זה קורה, הוא עולה, תגיד לי, מה זה, צחוק פה? מה, מה זה שלט? זה קורה כאן, זה סיפור אחד, זה סבתא אחת שבא לנכד שם בחלום, אמרו לו, תעשה טובה, תפסיק ללמוד בשניות, למה? אתה מעלה אותי למקומות, אני כבר לא מכירה, לא יודעת מה מדברים פה. בהתחלה העלית אותי למקומות של עמך, בסדר, גן עדן של עמך. אחרי זה לאט לאט, חצי חצי, אחרי זה לבני תראה, אני כבר לא מבינה מה הולך כאן, אחי, לא מבינה. תשמע, נכדי היקר, לא מבינה מה מדברים פה, רבי בון, רבי אבא, רבי זה, כמה דעת אמר, תשמע, כולם פה מקובלים זקן ארוך, ואני בלי זקן. יש פה כמה עם זקן בנות, אבל אני בלי, לא מהעדה הזאת. קיצור, אני בבעיה. הנה מוריי ורבותיי, שימו לב טוב. איך זה עובד? פעם חשבתם איזה זה עובד? אז יש לזה כמה הסברים. הסבר אחד, מה שאדם מתאמץ וזה העולם, זרו. אדם ישיר זרע בעולם, עסקים בששם, זה ארוך, אין זמן עכשיו. שהזרע שאדם ישיר בעולם זה הכל, זה תירוץ אחד, ככה אומר הכף החיים. עוד אומר הכף החיים, תירוץ שני, שהבן לומד תורה, אומרים מן הסתבא, אם הבן לומד תורה, תרמת רחמי השם יתברך, תקרא מה השם רחמן. אם הבן לומד תורה, אם האבא היה כאן, לא היה לומד תורה, בטח שהיה לומד תורה. ניתן לו שכר כאילו לומד תורה. זה הכף החיים. לכן כתוב בכף החיים ששיעור תורה אחד שאתה עושה בשביל אבא יותר ממיליון קדישים, תלמוד תורה כנגד כולם, למה? הרי מצאנו שרק קדיש מעלית אבא, למה גם תורה? לפי הכף החיים זה מובן, כי זה לא עניין של הקדיש בלבד, אלא אם הבן עושה מצווה או עושה תורה, גם אבא עושה, אז עולה לו על אבא את המצווה של התורה, תלמוד תורה יותר מהכל. זה היה הכף החיים, שתי הסברים. רואי ורבותיי, הייתי פעם של פרסים, הייתי חזן שם, היה מגיע לפני מוסף את האזכור, הם גם יש להם אזכור כזה, של ספרדים, להזכיר לשם, הוא מזכיר לך, חתוש בן בן ג'ונג'נט, חתוש בן ג'ונג'נט, בן ג'ונג'נט, מתוק, מתוק, בן מלכו, מלכו בן זה, מולוק בן תותי, תותי בן מולוק מולי. עכשיו רק להגיד את השמות, אתה צריך לעבוד על השיניים. צריך לשמור את השיניים למוסף.
ואז ראיתי את הכף לחיים, שהכף לחיים אומר שכל המזכירים את הנשמות לא מועיל אם לא נותנים צדקה. כי כל הנקודה שאומרים שאם הנפטר היה כאן, היה מביא צדקה. טוב, אמרתי, מוריי ורבותיי, שנה הבאה. מוריי ורבותיי, צריכים להודיע לכם הודעה, כל השמות מועילים רק עם צדקה. יש דבר שאומר לה, רק אחד תרם חי שקלים ואי אפשר לו. נסגר הפקק. סגר, אין אף אחד עורב. מה עם החתול? חתול, חתול. יש תוכל חתול, מה קשור אליי? סגרנו העניין. רבותיי, איך זה עובד? סברנו, כפחיים, שתי אופנים. איך זה עובד אבל, תכניס, איך זה עובד, נו באמת, מה, כזה צחוק ילדים, זה המשפט, אז בן אדם שיש לו ילד, הוא יש לו ילד, יצא תרבות רעה ומסכן, מה, למה עשה קרה, ואם זה לא באשמתו, מה הוא השם, איך זה עובד, איך זה עובד, שאדם קורא משניות, זה בשביל נפטר, מה שהיה היה, נגמר, מה שאדם עשה בעולם הזה, השיג, לא השגת, ביי, איך זה עובד, איך זה עובד, ריבונו של עולם. אני מסיים, אני מסיים, שלוש דקות, יש להם עשה מחוץ, לא בגללכם, בגלל השכנים. הבי ישראל, איך זה עובד? מי יותר חזק? שרבנו אברהם אבינו. התשובה קשה, למה? זה כמו שישאלו אותך, מי אתה אוהב יותר? את אבא שלך, את אמא שלך. חילונים שואלים בדרך כלל, מה יותר חזק? תפילין או שבת? זה השאלה תשובה. מי אתה אוהב יותר? את אבא שלך או את אמא שלך? צבי דין. מה יותר גרוע? אייפון או פאות? עוד פעם, אותה תשובה. שניהם גרועים, מה זה... מה יותר גרוע? כל התרי"ג זה גרוע. אם זה עושה רע, ואם זה לטוב, אז זה טוב. חבר'ה ורבותיי, אז מי יותר? משה רבנו אברהם, אמרנו שאי אפשר, אבא או אמא. בואו נסתכל אבל בפסוקים, מה שיש לנו רשות לדרוש. אנחנו לא יודעים מי יותר גדול משה אברהם, אבל בואו נסתכל בפסוקים. משה רבנו נאמר, פה אל פה אדבר בו, מראה ולא בחידות, אמת. איך לא יראתם לדבר בעבדי במשה, אמת. משה רבנו היה עבד השם. משה עלה אל האלוקים, שהגיע עד האלוקים. אברהם זכה להגיע לדרגה יותר כביכול, שבורא עולם נתן לו, התהלך לפניי. לפני. תלך לפניי בעת עמים. משה רבנו הגיע עד האלוקים, אברהם כך יותר. סע לבד, בלי גלגלי עזר, סע. סע! אומר אור החיים הקדוש, יען כי כוח האמונה קודם לכל בריאת העולם, כי כל בריאת העולם מושתת על כוח האמונה. וממילא, אדם שמחזיק בכוח האמונה, לא שולט בו, לא שר, לא שופט, לא מושל, לא ליסטים, לא חיות רעות, ולא צרות המתרגשות לבוא בעולם. דומה ללשון של הנפש החיים בשער י"ג, בפרק י"ג, שער י"ג. זאת אומרת, אמונה זה יותר מתירה. שהיה לו תורה, תורה זה נקודה ממתן תורה, התורה זה מעל הכל. אבל מה היה לפני מתן תורה? נכון שהגמרא אומרת שאברהם קיים את כל התורה כאן, נכון, אין הכי נמי. אבל מה היה המעלה של אברהם? מה הייתה מעלת אברהם? לך לפניי, למה? והאמין בהשם, והשם היה לו צדקה, היה, היה, היה. אדם שמאמין וחי את הקדוש ברוך הוא זה יותר מאדם שלומד תורה, יותר משה רבנו. אז מה הולך פה? אז כשאני לומד תורה, בתורה כתוב שמה שאדם עשה, עד המיטה נגמר, כשאני לומד תורה. אז איך זה יכול להיות שאני אלמד תורה והתורה תעזור לבן אדם אחרי שהוא נפטר? תשובה לא. כשאתה לומד תורה, תגיד לי, למה אתה לומד? הרי אני לומד לעילוי נשמת פלוני אלמוני. שנייה, אני גם מה? הבן אדם נפטר, מה אתה לומד שלו? מה, אני מאמין שהוא לא נפטר, אני מאמין שהגוף נפטר, אבל הנשמה עולה. מה, רק שנייה, אתה מאמין שהוא למעלה? כן, מאמין. מה, אתה ראית אותו למעלה? ראית אותו אף? מה, לא קבעת? ראית מעל הקבר איזה יפייה רעה, יפייה טובה, עפה? ראית משהו? ראית? ראית? יש מחקרים שאומרים שאם באים לקבר של הנפטר, בשבעה יכולים לשמוע את הרעשים, את החיבוט הקבר. יש מחקרים כאלה, יש ספר שנקרא אוצרות אחרית האדם. שאם באים לקבר לנפטר, שומעים את החיבוט הקבר. אם זה נפטר שהיה לו אייפון וזה, זה עד היום אפשר לשמוע גם. כן, החיבוט הקבר לא נגמר. למה? כי כל החיבוט הקבר זה הוציא את הרע מהטוב, אדם שיש לו את זה, הוא דבוק בזה, עד היום מפרקים לו את הפנים. שם בקבר, עוד לפני זה, מחכים לו למעלה עוד קבלת פנים, שאתה ענפה. אבל, אתה ראית אותו עולה למעלה, לא ראית אותו. לא ראית אותו. אז תגיד לי, אז מה אתה מתפלל? מה אתה ראית אותו? אני מאמין. מה אתה אומר? אני מאמין שבורא עולם קיים לעד לעולם, שבורא עולם הפוך, אני מאמין שעכשיו הוא חי. מאמין שעכשיו הוא חוזר לחיי, עכשיו הוא עולה לו שורשו, עכשיו הוא מגיע לחיי החיים. יש פה אלמנט של אמונה. אז נכון שעל פי התורה הקדושה, על פי משה רבנו, מה שאדם הספיק לעשות בעולם זה, הוא נגמר.
אבל על פי האמונה זה יותר מאשר העולם, יתהלך לפניי. בעולם הזה עם התורה יש חוקים, האמונה זה לפניי, אין חוקים באמונה. בגלל שאין חוקים באמונה, אז גם אדם שנפטר יכול לקבל שכר לימוד תורה. כי אין חוקים באמונה. מותר אחרי שיעור כזה, מי שקלט השיעור טוב, בפנים אותו. היו פה חלק קטעים קצת עמוקים טיפה, אבל הכל זרם בשיחה שאנחנו יודעים לדבר פתוח על השולחן. רבותיי, אחרי שיעור כזה, אדם שכועס, אני אדבר על עצמי. יש לו בעיה, צריך לבדוק את עצמו, אולי בעיות קשב וריכוז, אולי צריך איזה יועצת. ידידי, אתה לא מנהל את העולם, זה לא קשור אליך, גם שנפלת. יש בחורי ישיבות שמתקשרים עליי, הרב נפלתי פה, נפלתי שם. כמו ניסיונות שעוברים. לא אתה נפלת, הכל ישמור חיפיל אותך. מה? מסתכל בכל הספרים. לפני הנפילה, זה אתה. אחרי הנפילה, בורא עולם רצה להביא אותך לשברון לב, לשפלות הזאת. נצל את זה ללב נשבר, אל תיקח את זה לעבירות, אל תיקח את זה לעצבות, כי העצבות זה המשקל שהסתרה אחר, אל תיפול, כי בורא עולם יפיל אותך. איך אמרה הבת קול אצל יהודה, ואתה אומר, ממני הצדקה, אומרת השכינה הקדושה, ממני יצאו כבושים, כבושו של עולם, כבשונו של עולם, זה אני. כל אדם שעופר אביא לו עבירה, הוא לא רצה את זה, הוא נלחם. נכשל, תעשה תשובה, הכל בסדר, אין בעיה. אבל אל תהיה בצער, כי גם שם ידך תנחני, תנהלי נמלך. בורא עולם נמצא איתך בכל עת, בכל רגע, בכל שעה. אתה לא מנהל את העולם. אתה לא בעל הבית על העולם, אתה לא בעל הבית. לא, אבל אם אני כבר נפלתי, אז אולי לא מגיע לי בחורה טובה, כי אני גם נפלתי פגם העיניים, ובפגם הנורא והיום. והיא אומרת, אולי כבוד רב, אני נפלתי, היה לי פעם איזה קשר עם איזה חס חלילה, איזה בן, אפילו קשר סתם לדבר, אז אולי לא מגיע לבית. סליחה, מה, את רוצה, בגלל שנפלת פעם אחת ודיברת, זה חיום ונורא ותעשי תשובה וכו'. אבל מה, בגלל זה את חושבת, עכשיו, מה יצא עושה? טוב, את כבר לא תזכי לבן תורה. אז למה שתתלבשי כמו בת סמינר חשובה? אם פעם אחת נפלת והלך קשר אפילו בטלפון עם איזה בן, שזה היום ונורא, היום ונורא. עשי תשובה, אבל תגידי רגע, למה שאני לא תשובה? אז את חושבת, זה יצר טוב? מה את חושבת? שהרב דסלר מדבר מגרונך? סמי מדבר מגרונך. למה? במילה לא תקבלים בני תורה, במילה הולך בן תר, אז מה יהיה? אז תמשיך כמו אחת שהיא ככה, תשלם אלה. בוא נשתהר, בוא ושם דתייה ולא סגורה על עצמה. אחת שהיא מראה שזה התיקון של להיות דתייה בעולם. אז בי קצר, בוא. עכשיו אתה אומר, מצלח, זה הכל. המודד של הלבוש שלך, מתי לא מקבלת מכות מאבא? זה המודד יהיה. זה יצרה, תמשיך להתלבש כמו בת סמינר מכובדת. צנועה ויותר מבת סמינר. צנועה. היי, אולי אני לא אסגל לבן תורה, כי אני נפלתי ויודע הכל תלומות. גברת, שים ההגה בבקשה. שים ההגה! תוריד, שים במושב! בת קול צעקה 40 יום לפני יציאת הוולד, בת פלוני לפלוני. כמה בעלי תשובה לקחו חרדיות מלידה, אתם יודעים? לנו בכל יש שלוש כאלה. ואת הטובות ביותר. כמה בעלות תשובה זכו לבני תורה אמיתיים? כמה? חזרה בתשובה, היא למדה באורט חולון. למדה בעירוני ת', עירוני ו', למדה במלטב, תמתב, חנתב. קיבלה את הצוונציק של הישיבה. זונדל. היא באה לגישה, אקפרה עליך, אמר לה, ווס אינטרחצן בחצן בוחצן? ווס איס קפרו, קפרו זה בקפרות. אה, שוכנוריך שם, תפרש בייס, גאה, יו, סנוקר, מה, לא יודע. לימדה אותו את השפה. למה? אבל לא מתאים. כמה חבר'ה אמרו, אני בוכרי לא מתקרבת. בוכרי לא מתקרבת. אחד אומר, אני בוכרית לא לוקח. למה? לא לוקח. מה, צריך מלחמת שברים בבית? ראש בראש, אני גם בוכרי. אני לוקח. אני אקח עד פרסיה. למה זה תורנית חיסכון? אני מרוקאים? בסוף מתחתן, מה להם מרוקאים? אבא שגלו, אבא שקילה, אתה שומע בשבת חתן? אתה חושב שאתה לרבה, אתה חושב שזה הגבי של הרבה באורתו לדענו? ידידי, אתה לא מנהל את העולם. קשה זיווגו של אדם קריאת ים סוף, אתם יודעים למה? קריאת ים סוף, עם ישראל לפני הים. איזה ים, בוא נעמוק פה אחי, מאחורי המצרים. עם ישראל האמינו שיהיה נס, כן, חשבו אולי יקבלו את כיף לב המצרים, אולי משה רבנו יעשה סיבוב, דבר איתם, שמע, חבר'ה תשחררו אותנו, תעזבו אותנו, שלא תקבלו עוד איזה בומבה מהשמיים, אולי תראה דש מהשמיים, אבל כשהים יפתח, עם ישראל לא האמין. ככה הזיווג. בן אדם בבדר, אני אקח כזאת, אני אקח סגנון כזה, פתאום בא לו, הסגנון דווקא שהוא לא רצה, ופתאום היה, היא באה, עשתה לו, מה אתה רואה?
הוקוס פוקוס, אברה קדברה, צפרדע. למה? כי 40 יום לפני יצירת הוולד, בת פלוני לפלוני, זה לא משנה בוכרי, צ'רקסי, חיטרי, זה לא משנה. זה מה שנגזר, מה שנגזר. כמה אנשים שאתה רואה אותם, אני לא רואה, אבל האישה שלהם יפהפייה והבעל נראה כמו הלילה. כמה אנשים הבעל נראה בן פורת יוסף כמו ברכת הלבנה, ואשתו נראית ברמנן כמו ברכת הכוהה, ליקוי חמה, נראית מכוערת. ואתה מדבר על אשתו, אשתי כן, אשתי יפה, מה זה יפה? שאתה, בטח, מכל הקופים היא הכי יפה, אפשר לומר. איזה יכול להיות? חן אישה בעיני בעלה, חן בעלה לשתות, זה לא יעזור. אתה רואה בבעל, אתה יודע, קרס, אמר שמול עד, אליפסה. קרה אחת, זה היה כל הכיוונים, גם הוא לא מסופר בצד, יש קרה אחת, אבל פה, לא מכיר, קרה אחת, זה פה תלדלים מאחורה, וזה מסופר. הוא כולו ככה, שמן כזה, מזיע כזה, אתה רואה, פה, פה גדול השר, ברור שלו, פה גדול שאתה אמר שמול עד, רגע. יש לו קשר, בעלי, מאמי, איפה אתה? זה מאמי, זה סמי, זה מאמי, זה, זה, זה. חן אישה בעיני בעלה, חן בעל על אשתו, לא צריך שום דבר. למה? כי לא אתה נהג, יש פה נהג. יש כאן נהג, יש פה נהג רבותיי, מה אתה כועס, מה אתה מתעצבן, שותה. אתה חושב שאתה נוהג? רבי זה, בוא נעזוב את ההגה. בוא ניתן לבורא יתברך, אח, להניג אותנו. תן לו משלו שאתה ושרה שלו, ברור עולם יעזור, נזכה להתחבר לאור של האמונה, תקדש ונתאר בקדושה של מעלה, וכן יהי רצון, ונאמר רבי חנניה ונגשה. מוצא שבת ברמת אלחנן, אני אהיה מי שרוצה.